אנחנו ממשיכים להבין פה איך הסרבר בנוי, איך אפליקציית סרבר עובדת, מאיזה חלקים היא מורכבת. אנחנו מתעסקים פה עם אה, אה, הוצאת חלק מהקוד לקובץ חדש. אנחנו לומדים פה על המבנה, עוברים על המבנה של, של הסרבר. אנחנו גם מעלים קבצים, אנחנו נעלה בשיעור הזה תמונה. אנחנו מעלים קובץ, מגיעים איתו עד לשרת, עושים, מקבלים אותו בתוך ראוטר. ב-outter כמובן מסוג פוסט בשרת, מקבלים, אנחנו יודעים כבר לקבל גם את הקובץ, לקחת אותו ולשים אותו איפשהו על המחשב שלנו, על השרת שלנו בעצם, ולהשתמש בו. אנחנו עושים את זה מקצה לקצה. אז uh, זהו, מתקדמים להבין איך הסרבר עובד, בואו נעוף על זה. כן, מה שאנחנו עושים היום זה בעצם ממשיכים את השרת. אני רוצה בעצם לדבר על מה אנחנו עושים, אנחנו בונים אפליקציות שרת, ורוב אפליקציות השרת, השרת נראות דומה, כלומר, לפחות במאפיינים, בבסיס, ואת זה חשוב שנבין. Um... אני רוצה להראות אפילו, אנחנו התחלנו לבנות שרת, כן? ראינו שיש לנו את, ה... שיש לנו את האפליקציית קליינט, כלומר איזה שהם קבצים שהם סטטיק, את העניין הזה. ראינו שיש לנו ראוטרים, ראוט גט, עוד ראוט גט, התחלנו להתעסק עם ראוט פוסט אפילו בשיעור הקודם. אז יש ראוטרים ברוב אפליקציות השרת. האמת שזה גם לא חשוב האם הן כתובות ב-PHP או ב-Java. או ב-Node.js כמו המקרה שלנו, או ב... אפילו פייתון, יש שרתים בכל מיני דוטנט. בסך הכל, באפליקציית שרת אנחנו מצפים למספר, בדרך כלל יהיו מספר מאפיינים דומים, כלומר מספר מודולים, מספר חלקים שהם בעצם חוזרים על עצמם. כמעט תמיד יהיה ראוטר כאילו. בדרך כלל יהיה ראוטר, שמאזין לקריאות get ופוסט וכולי, שאנחנו מקשיבים להם, אז יהיה ראוטרים. כמעט תמיד יהיה קבצי סטטיק, קבצים שהם זמינים ככה, as is, קבצי JavaScript של ה-client, קבצי תמונות וקבצי HTML, אז כמעט תמיד יהיה את החלק הזה. בדרך כלל יהיה לנו פנייה למסד נתונים. אז אנחנו נראה איך זה קורה. ברוב האפליקציות בשרת, יש איזשהו מקום שמטפלים באיך אנחנו מתחברים למסד הנתונים. Um, ועוד הרבה חלקים, um, אני יודע, um, בואו נראה מה כבר עשינו, עשינו uh, בעצם uh, סביבה, environment, uh, עשינו ראוטרים כמו שראינו, uh, uh, יש לנו את הסטטיק כמו שהרגע אמרתי ו ו, ו ו ו זה בערך מה שעשינו, אני רוצה שנראה אפליקציה אפילו לדוגמה. אני כותב example express up. עכשיו, זה גם משהו שאתם צריכים לדעת בתור מתכנתים שיש המון המון, אני אחפש את זה בגיטאב, יש המון המון קוד משותף, יש המון המון קוד שמתכנתים אחרים כתבו אתם יכולים להשתמש בו, זה אחלה פרקטיקה לראות ולהשתמש את הדברים האלה וצריך להיות מודע לזה, רגע אני רוצה לראות דווקא בגיטאב Ee, צריך להיות מודע לזה, הנה, simple server, צריך, צריך, אני לא מכיר את זה, אנחנו עכשיו נסתכל ביחד צריך להיות מודע לזה שיש המון קוד שאפשר להשתמש בו, למשל את הסימפל סרבר הזה שאני מסתכל עליו עכשיו, שהגעתי אליו דרך יוטי, יוט, אה, גוגל, אה, simple express up, זה איך שקוראים לו אה, אני, בלי, תכף אנחנו ניכנס לקובץ הזה ואנחנו נגלה מאפיינים די דומים למה שאנחנו עשינו, שוב אפליקציות השערה דומות מבחינת החלקים שלהם, המבנים שלהם, המבנה הדברים שהם מכינים. אז טוב, האמת זאת אפליקציה ממש פשוטה, אני רואה שיש לו קריאת גט, יש לו יצירת אקספרס. טוב, זו אפליקציה ממש ממש פשוטה. בואו נראה אם זאת היא טיפה יותר מורכבת. Mm -hmm. איך קוראים לה? Uh, Real World Example App. Uh, זה הקובץ שאנחנו רואים כאן, זה נקרא קובץ רדמי. סתם שתדעו, סתם שתדעו. כאשר אם כאן אני אצור קובץ רדמי. Uh, new File, readme, readme.med, read -me. אז מה שיקרה זה שמה שאני אכתוב כאן יופיע בגיט, בדף הראשון. כלומר, אם אנחנו, באפליקציה שלנו, שכבר העלנו אותה לגיטלאב, אנחנו נמצאים, הפרויקט שלנו זה זה, our first server. אתם רואים שאין לי כאן, פה למטה, מתחת לקבצים, זה החלק של הקבצים, נכון? ובדרך כלל פה מתחת, פה איפה שאין לי כלום, לא מופיע כלום, כדי שיופיע כאן משהו, אז באופן דפולטיבי, החברות האלה, גיטאב, גיטלאב, כל החברות האלה, ביטבקט, זה כל מיני חברות שעוזרות לך לעשות שירותי ענן, לנהל את הגיט שלך, הם יתנו, ישימו פה, ככה זה המוסכמה, ישימו פה את הקובץ רידמי, זה קובץ שמדבר, הנה, מדבר אל המתכנת. אפשר לשים בו גם תמונות, יש לזה פורמט כזה שכותבים, הוא מסביר לך איך להתקין, אז אתם רואים, דיברנו על NPM, הוא אומר לך, תעשה קלון, ממש דיברנו על זה בסוף השיעור הקוד לקוד, אחרי זה אתה עושה NPM install למה? כי דיברנו על זה שאנחנו יוצרים פקג'ים של NPM, דיברנו על זה שיש לנו פה פקג'-JSON, ואני צריך לראות מה כל ההודעות החשובות האלה. אז מה שנוצ... בגלל שככה הוא עבד עם הפקג'-JSON, אז אנחנו יכולים פשוט לעשות NPM install וכל הפרויקט... כלומר, עשינו גיט קלון, ואז MBM מסטייל יתקין את כל החלקים שהפרויקט הזה צריך. את כל המודולים שאנחנו משתמשים בהם, כל הפקטים שאנחנו משתמשים בהם, שהאפליקציה ש... ש... הזאת צריכה, זה יותקן אוטומטית. בגלל הסיפור הזה שאנחנו עוברים, עובדים נכון עם NPM, שכל פעם שהתקנו איזשהו פקייטג' אה, לא התכוונתי לכתוב שם, התכוונתי לכתוב פה למטה. כל פעם שהתקנתי איזשהו פקייט, NPM אינסטל נגיד package, שעושה לי, אנחנו נעשה את זה אפילו, מייל, יש איזשהו package שעוזר לך לשלוח אימיילים אז התקנתי אותו, עשיתי גם מינוס מינוס סייב, עשיתי מינוס מינוס save והכניס אותו ל ואז כשאני אחר כך מגיע, אני רק צריך ל-NPM install, זה אינסטל להכל. אז דיברנו על זה, והנה זה קורה. אנחנו, את האפליקציה הזאת שהבחור הזה עשה, אני לא יודע מי זה. כל מה שאתה צריך לעשות זה npm install, זה מתקין את הכל בגלל שהוא עובד נכון ואחרי זה run dev זה אפילו עוזר או עשה דרך שזה יעזור לך להריץ את זה בשביל לפתח לא חשוב בואו נראה את הקבצים שלו אתם רואים router, דברים שחוזרים על עצמם קונפיק זה בעצם ה-Envement, env, .env, up זה כמובן אנחנו בכלל יוצרים את האפליקציה routerים ומודולים מודולים זה בעצם מה שמתחיל להתקרב כבר לאזור גם על המסד נתונים זה נגיד אם אני אפליקציית חנות כמו שאנחנו נעשה בפרויקט שלנו בשביל דוגמה אז יש לי נגיד פרודוקט, מוצר, מוצר זה מודול, יש לי יוזר, מוצ... יוזר זה, זה, זה מודול. אני עושה איזשהו מקום שמנהל את כל היוזרים למשל, מה הסיס שלו, מה הרכישות שהוא עשה בעבר, מה כרגע יש לו בקארד שהוא הולך להיות יוזר, יוזר זה משהו שמטפל בכל העניינים של, ה... של היוזר, אז יש מודולים. אז בואו נסתכל על הקוד ונראה שזה ממש מכיל את החלקים שעליהם אנחנו מדברים. הוא מתחיל פה מאפ ג'אווה סקריפט, זה האינדקס שלו, אינדקס ג'אווה תכף נסתכל עליו, נעשה אופנינג. טאב אחר, ומה עוד יכול להיות פה מעניין? טוב, הוא חילק את זה כאן, בואו נתחיל מזה. אז אנחנו מזהים שיש לו פה אקספרס. זה הדברים שקשורים להתחברות, אנחנו נדבר על זה, התחברות ליוזר ספציפי, גם זה מה שמנהל את הסיסמה, זה המסד נתונים. הוא משתמש פה במונגו, מונגו דיבי. אז אנחנו רואים שהוא איזה environment, כל הסיפור של environment. מתעסקים עם כל הדבר, הקטע הזה. הוא מגדיר את המסוכן שזה production. האם זה production? אם ב.nv, זוכרים את ה.nv שלנו, אנחנו נחזור לכאן, גם לנו יש יש.nv, אז יש לנו פה כל מיני ערכים. אז הוא אומר, אם בערך notnv כתוב production, כלומר אצלו באפליקציה כתוב ככה, שווה production, אז... הוא מתייחס בכל האפליקציה לכך שהוא בעצם נמצא עכשיו, הוא רץ על השרת האמיתי והוא לא מפתח והקוד יודע את זה, אפשר לעשות איפים בתוך הקוד שאומרים, האם אני בסביבת פיתוח, אני עכשיו מפתח או שאני ממש עכשיו על השרת? למשל, יכול להיות שאני לא רוצה לשלוח אסמסים כשאני בפיתוח אבל כשאני בשרת אני כן רוצה שזה יעבוד אז יש לי איף, איז פרודקשן, שלח SMS. אם לא, תרגע, זה נחמד, תעשה כאילו שלחת אסמס, תתפיס לי בקונסולוג שלח, שלח, שלחתי אסמס, אני רק רוצה לראות שהאפליקציה עובדת מה עוד יש לנו כאן? טוב, את הבאדי פרסר אנחנו מכירים. בואו נראה את ה... את ה פה הוא עושה אינקלוד למו למודולים, אנחנו נראה את זה. אבל איפה נגיד ההתעסקות שלו עם הראוטרים? הנה, כאן הוא מביא את כל הראוטרים בבת אחת. אז אנחנו רואים את אותם חלקים פחות או יותר. פנייה למסדונים, ראוטרים, כן? environment, הגדרה של מודולים, כמו שאמרתי, זה עוד לא עשינו, אנחנו נעשה. אבל דברים שחוזרים עליו, אתה צריך להבין את המבנה, צריך להבין את הראש. מה זה אפליקציית צד שרת? כאן הוא מקשיב, סבבה. בואו נראה למשל את הראוטרים שלו, סתם בשביל הכיף. אז יש לו API, או אפילו מה יש לו שם? שמה... בואו נראה איזה משהו פשוט, נגיד users, אז אמרנו שיש user טוב, זה כל ה-API שלו שקשורים ל-user, אתם רואים? ראוט גט user אם אתה פונה על פיקציה שלו, שיש user, אתה תגיע לכאן. יש לו פוט, זה בדרך כלל זה כמו פוסט. אנחנו נראה את זה. פוסט, ראוטר לוגים, יוזרס לוגים, בסדר, אתם רואים, יש לנו פה באמת את ההגדרות של הראוטרים. חלק בעצם שאנחנו מצפים, uh, הוא חשוב, אנחנו מצפים לראות אותו בכל אפליקציית צד uh, שרת. Uh, זה בסדר, זה מה שרציתי להראות, שוואלה, תקחו את הפרויקט הזה מבחינתי, בתור שיעור בית, אני ממש ממליץ, פשוט את הפרויקט הזה, איפה הבסיס שלו? Uh, דפדפתי פה הרבה, בסדר, הנה זה הקילו הפרויקט הזה כדוגמה. באמת, עשו לו קלון, כלומר, אתם הולכים לכאן, קלון with HTTPS, מעתיקים את זה, מספיק שאני אכתוב כאן, אחרי שהתקנתם את גיט, אני אכתוב כאן, גיט, קלון, רווח, זה? הוא יוריד לי את האפליקציה. אז הוא יוריד אותה לכאן, יכול להיות שאני לא ארצה שהוא יוריד אותה בדיוק לכאן, בסדר, אבל אתם צריכים לראות לאן אתם מורידים אותה, לאיזה תיקייה, אבל סבבה. הוא יוריד אותה, ואז הוא ייצור לי תיקייה בשם נוד אקספרס, realword, example up, הוא ייצור בלי גיט. הוא ייצור לי תיקייה כזאת, ושם יהיה כל הפרויקט. ואז מה אני אעשה? אני אכנס לשם ואני אעשה npm install, נכון? זה, ככה זה עובד. npm install הוא, הוא יתקין, בעצם יוריד מה... מה... מהרשת כל מיני קוד, ש... כל מיני מודולים, שהאפליקציה הזאת, צריכה, למעשה הקוד שיש כאן זה קוד די רזה, אין כאן הרבה קוד. אה, יש פה באמת לא הרבה קוד, יש פה לא יודע כמה 30 קבצים שבכל אה, אחד מהם יש כך וכך שורות, זה, לא, זה, לא, זה, לא, זה לא כל הקוד, יש עוד מאות דפים שהם כפקג'ים, שיותר כשאנחנו, כשאנחנו עושים npm install הם מגיעים. דוגמה הכי פשוטה, אצלנו, בקוד שלנו, נגיד האקספרס עצמו אנחנו כבר משתמשים בו, ישר רצים ועושים פה גטי, כאילו מאזינים לראוטרים, אבל איפה כל הקוד הזה שבכלל יוצר את האפליקציה הזאת, שמישהו הגדיר איזה אפליקציה בשם גט? מי עשה את כל זה, זה? זה המודול של NPM, זה, אנשים אחרים עשו את זה, כשאנחנו עושים NPM אינסטל, זה יורד אלינו, כמו שאמרתי זה יורד לכאן, ל-Node Modules. הנה, זה, אפשר למצוא את זה כאן, מי שרוצה יכול להתעמק, מי שמשעמם לו, יש פה המון המון קוד. קוד Node.js אז כן, אז אנחנו עושים קלון. מיד אחרי הקלון אנחנו עושים mp Install, ויש לנו את זה. זה. זה הדרך עבודה. ותעשו את זה בתור שיעור בית, זה פשוט ילמד אתכם דברים, פשוט יתס... להתעסק עם זה, להתחכך עם זה, לראות את זה עובד, להרגיש את זה, להכיר את זה היטב, ואולי אפילו לשחק עם הקוד שהורדתם ולראות כל מיני דברים שם, ופשוט לראות, להתרגל לראות איך הדברים עובדים. הרי בסופו של דבר כשהם תגיעו לאיזושהי חברה לעבוד שם, יש שם איזשהו פרויקט שאתם תעשו לו, תעשו לו את אותו דבר, אתם תעשו לו קלון, תעשו לו ולאיפה השאלות של המזגן? ואתם תצטרכו להשתלב בפרויקט הזה ולהבין אותו ולהצליח לעבוד איתו. אוקיי, מה אנחנו רוצים לעשות באפליקציה שלנו, באפליקציה צד שרת שלנו, את כל זה אנחנו נמחק. אנחנו רוצים ליצור כאן, בשביל הדוגמה, בשביל ללמוד, אנחנו ניצור חנות. חנות די פשוטה. מה יהיה בחנות? בחנות יהיה... דף מוצר, סתם נזרוק מוצרים, אנחנו מוכרים, לא יודע מה אנחנו מוכרים, אנחנו מוכרים משחקים, לא יודע מה אנחנו מוכרים, לא יודע, תמונות שנמצא ברשת, אנחנו נעשה יוזר, כלומר יהיה לנו מודל פרודוקט, מודל יוזר, אנחנו ניצור סיסמה אפילו לכל יוזר, ואנחנו ניצור card, כלומר עגלת קניות, וכאילו היוזר יוכל לעבור בין הדפים, ללחוץ, והשרת ישמור לעצמו את המידע הזה, כלומר היוזר הזה רוצה לקנות את המוצר הזה, הזה והזה. זה מה שנעשה פחות או יותר. אנחנו לא נשתמש במסד נתונים, בשלב הבא נשתמש במסד נתונים. בשלב הזה, רק כדי לראות את המבנה של האפליקציה ולא להסתבך עכשיו, לא להתחיל ללמוד במסד נתונים, אנחנו נשתמש בקבצים. קבצים פשוטים. הקבצים האלה יכילו ג'ייסון. פשוט, פשוט. אנחנו רוצים להתחיל לעבוד ככה. ובעצם אבל זה יקנה לנו את העניין הזה שהשרת נמצא באוויר. היוזר נכנס בשעה חמש, מסמן שהוא רוצה לק סוגר את הדפדפן שלו, חוזר בשעה 6, והשרת יודע א' מי הוא, ב' הוא יודע שהוא רצה לקנות, כי זה רשום אצל, שהיוזר הזה כבר בעבר היה באמצע לקנות משהו, יש לו משהו בעגלת קניות. איך הוא יודע את זה? כי הוא מכיר את היוזר, הוא שמר את זה לעצמו. איפה הוא שמר? כרגע בקבצים, פשוט נשמור את זה באיזה קובץ. יוזר מספר 6, רוצה לקנות מוצר 6, 4. טוב, אז גם עשינו כן בשיעור הקודם, עשינו סטטיסטיק. בואו בוא נעשה חזרה קצרצרה. פה אנחנו הגדרנו את הסטטיק של ה up client, זה כל הקבצים שהם as is, אה, פה יש לו פובליק, אותו דבר, רצינו להגיד גם את החלק הזה, צריך לראות שיש חלקים שחוזרים לעצמם, לא יודע מה זה, אין לו, אני חושב שאין לו כאן קבצים, אבל uh, public זה אמורה להיות התיקייה שמכילה את הקבצים שהם ככה as is, שאתה uh, מקבל אותם uh, תמונות וקבצי html וכולי, אז זה התיקייה סטטיק. כן, גם לו לא יש אותה. הוא לא הכניס לשם מי יודע מה, אבל יש לו אותה. אוקיי, היה לנו את הבדי פרסר שהוא נועד לעזור ל... או לאפשר לשרת לקרוא נתונים שמגיעים בקריאת פוסט. כאן אני השארתי את זה כדוגמה בכוונה, כדי שנראה שאפשר לכתוב את זה בכמה צורות, בשביל הלימוד. זה אותו דבר. גם זה, אני השארתי את זה בכוונה, כדי שנראה שהיינו יכולים ללכת לכל קובץ וקובץ, אני אפילו אכתוב פה PNG, זו דוגמה יותר טובה. אני אכתוב פה, לא יודע מה, some image. כן? כי היינו יכולים ללכת לכל תמונה ולפתוח לראוטר, אנחנו לא רוצים לעשות את זה. קר... להאזין לקריאת גט, אנחנו עשינו במקום זה את הסטטיק. סטטיק. טוב, הבאדי פרסר, זו הייתה הערה שקשורה לבאדי פרסר. עוד היה לנו, זה גם קשור לבאדי פרסר, זה משהו שעובד ביחד עם הבאדי פרסר. כלומר, אחרי שעשית בדי פרסר, כלומר, אחרי שאתה יודע לקבל נתונים שמגיעים מקריאת פוסט, איך אתה קורא אותם. זה סתם צורת איך לקרוא אותם, אני לקרוא אותם כ-JSON או... you יורן encoded, בסדר, זה פשוט, זה, עוד, זה חבילה אחת, מה שאנחנו רואים כאן, הבאדי פרסר. Uh, פה האזנו uh, לקריאת גט הכי בסיסית שיש, שהיא Home Router Gט, שהיא uh, על הדרך גם שומרת סטטיסטיקה, רושמת כל בן אדם שהגיע לדף הבית, אנחנו רושמים שבן אדם הגיע לדף הבית. למה עשינו את זה? כי רצינו את הסינג קבצים, כי רצינו להיות מגניבים. אני אפילו אעשה משהו קטנטן קטנטן, אני אקח את זה לתוך פונקציה, כדי שיהיה ככה פחות קוד בתוך הקריאת גט. function, סטטיסטיק, תכף נקרא לה ככה, הנה uh, סטטיסטיקס, uh, אני רק צריך להריץ אותה בלי פרמטרים, אם אני, אני אפילו לא צריך לעשות await, אה, ah, אני צריך בגלל שאני רוצה לקרוא את זה, אמרנו, אוקיי, okay, אז אני צריך להוסיף פה a think דיברנו על הדברים האלה, זה הכל טוב, למה זה משהו פה לא תקין, uh, לא, אז זה צריך את a think function, זהו. עכשיו, מה שאני צריך לעשות כדי... Uh, ניגע לזה אולי בשם טיפה יותר ברור Add1 כן, כאילו תוסיף אחד לסטטיסטיקה זהו, זה מה שהאפליקציה הזאת עושה ואז אנחנו יכולים פה בקריאת גט שלנו רק להריץ אותה ככה בקטנה, לא יהיה לנו חושך בעיניים אלא יהיה לנו כאילו אה... בסדר, נראה שהוא סופר וממשיך הלאה, תכף נראה למה יש פה קו תחתון, אני אברר מה הוא רוצה ולמה הוא כועס אה, מבחינתי זה בסדר, אפשר לתת פה איזה הערה, סבבה

אחרי זה הגדרנו קריאת לוגין, ואז הגדרנו קריאת אה, פוסט ללוגין, וככה למדנו איך מסכימים עם פוסט, תכף נחזור לזה, אוקיי, וכאן יש לנו את ההקשבה לאפליקציה. כן, אז בשיעור הקודם בעצם למדנו איך מאזינים לקריאת, לקריאת פוסט, איך מקבלים את הנתונים מפוסט, מטופס, אה, אז הגדרנו בעצם קריאת פוסט, קריאת פוסט ולא קריאת גט. יש לנו קריאת פעמיים ללוגין, שתיהן ללוגין, אבל אם אתה עושה את זה בסוג של קריאת, של גט, זה יגיע לכאן. אם הסוג של הקריאה היא פוסט, זה יגיע לכאן. להגדיר שוב, סוג של קריאה זה קל. פשוט מאוד משנים את המתוד כאן. כן, זה הכל. זה עניין של אני אומר לך שזה קריאה כזאת וכזאת. זה לא איזה משהו קסם כזה. בסדר? מספיק שאני אכתוב פה גט, זה יגיע לכאן. אמנם כאן אף אחד לא מקשיב לנתונים שמגיעים ביחד עם הגט, אבל הקריאה תגיע לכאן. אף אחד לא יקשיב ל... אף אחד לא יחפש את הפסוורד ואת האימייל, כן? אבל הקריאה תגיע. הקריאה תגיע לכאן. אבל בגלל שעשינו את זה קריאת פוסט, זה יגיע לכאן. כאן אנחנו בודקים האם היוזר הזה כביכול אה, מתחבר עם סיסמה נכונה, כאשר כרגע יש לנו איזושהי סיסמה קבועה, אה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, לא יותר מדי, רק רצינו לעשות את הקטע הזה. אם הוא äh, הצליח, אנחנו מעבירים אותו לדף הבית, fair מאוד, נכנסת. אם הוא לא נצליח, אנחנו שולחים לו נופ, אנחנו יכולים באותה מידה גם להחזיר אותו לכאן. <אח> תחזור לטופס שלך, נעשה שוב. בואו נריץ את האפליקציה. אז כזכור, אנחנו כותבים נוד אינדקס JavaScript, או נוד אינדקס, גם הולך. כי אם אתה כותב נוד משהו, הוא מבין שזה כנראה קרוב ל-JavaScript. וסוד אפשר לעשות גם נוד נקודה. למה נוד נקודה? כי קוראים לקובץ אינדקס. אינדקס, הנה זה פה, אינדקס, זה מילה שמורה. זה הדפולט של הקובץ הראשון שהאפליקציה מתחילה איתו. אם אתה אומר לנוד, אתה יודע כבר עם מה אני מתחיל, אתה כנראה מתכוון לאינדקס. הוא יודע שזה אינדקס, אז הוא... הוא ילך לאינדקסל, אז נוד נקודה עובד, נוד בלי נקודה לא יעבוד, הוא יפתח לי פה שורה ויגיד לי בוא תכתוב קוד ואז אני אכתוב קונסול לוג מה המצב או 1, 2, 3, 4 והוא יעשה את זה. אפילו לא כתבתי קונסול נכון, קונסול יופי, אני עדיין בתוך כאילו אני מריץ קוד בקונסול, די דומה למה שעשינו כל הזמן עם הדפדפן, כן? זה פשוט נראה קצת אחרת אבל זה זה להריץ קוד עם הקונסול, אתה פונה לאפליקציה, אני מחזיר לך תשובה. פונה לאפליקציה, אני מחזיר לך תשובה. אנחנו מבטלים את זה, קונטרול C כדי לצאת, ואני לא רוצה לעשות נוד, אני רוצה לעשות נוד אינדקס או נוד נקודה. יאללה, הרצנו את האפליקציה, מה יש לנו כאן? אנחנו מאזינים ללא קלות 3000. בואו נגלוש לשם. נסגור פה את העניינים האלה, גם את זה, הופה. הגענו לדף הבית שלנו. למה אנחנו רואים פה את הנחש? פשוט מאוד, כי הכנסנו לה... קבצי סטטיסטיק שלנו, הנה, כאן הגדרנו מה קבצי סטטיסטיק, נכנסנו לכאן את כל האפליקציות, אה, לא כאן, כן כאן, זה פלוס זה פלוס זה, זה אפליקציית אה, סנייק, ופה מי שמגיע לדף הבית, אנחנו מביאים לו את האפליקציית סנייק, שהיא הייתה אפליקציית קליינט, אבל עכשיו היא מחוברת לשרת. אוקיי. ורצינו כזה לעשות לוגין, לפנות לדף לוגין, כרגע זאת קריאת get, אני הולך ללכות סנטר, זאת הולכת להיות קריאת get שהולכת לאפליקציה/לוגין, סלש הגענו לדף לוגין, אם נצ, נציץ, אז זה מה שיש פה, טופס פשוט, אנחנו ממלאים איזה שהם אה, סיסמה ושם משתמש לא נכונים, חוזרים לאותו לא מקום, למה? כי הגענו לכאן, קריאת פוסט-לוגין, הוא בדק, הוא לא נכנס לתנאי הזה, הוא הגיע לכאן. הסיסמה שלנו לא הייתה נכונה, אז הוא לא נכנס לתנאי הזה, הוא הגיע לכאן והוא החזיר לנו את הדף לוגין כי זה מה שאמרנו לא לעשות. אז אנחנו יכולים לשלוח כמה פעמים שאנחנו רוצים, אנחנו לא נקבל תשובה נכונה ופעם אחת נקיש 1, 2, 3, 4, 5, 6 ונעבור לדף הבית. מקסים, כאילו עברנו, אפילו הכרום מזהה שמילנון טופס כאילו עברנו את הלוגין בהצלחה. זה מה שלמדנו בשיעור הקודם, למדנו בעצם על קריאת פוסט ואז רציתי לסבך את הקריאת פוסט, רציתי להוסיף קובץ, שלוח גם קובץ בקריאת פוסט הזאת. שזה משהו שאני, כשלמדתי נורא כבר רציתי להגיע לזה, להגיע למצב שאתה מעלה קובץ מהקליינט לשרת, נורא מגניב, תמונה. בשביל זה אני, אני חושב שהיה לי כבר קוד שהכנתי, אולי פה. זה כאילו הטייפ פייל, אבל אני לא חושב שזה יעבוד בצורה כזאת. אולי כן, בואו נראה מה שאמרתי כאן בכל מיני קודים. אז זה הטייפ פייל, אוקיי, אולי צריך להוסיף את זה, ואולי לא, אני חושב שכן, שזה מה שצריך. אז בואו נראה, בואו נראה מה אני אעשה כאן. בואו נעשה קריאה שפונה לדף פרופייל. כמו שעשינו עם הלוגין, בואו כזה נעתיק את זה. נעשה קצת אנטרים כדי להתמקד במה שאנחנו... תסכים איתו, שזה שתי השורות האלה. זה לא לוגין, אלא פרופייל. הולך להיות... וגם זה הולך להיות פרופייל של פוסט. די דומה. פה אנחנו ניתן לו פרופייל? וגם פה. ואנחנו רוצים לא לקבל פה פוסטים משתמשים לסיס זמן, אנחנו נקבל פה משהו אחר, תכף נראה מה נקבל פה. עכשיו פה אנחנו הולכים לכאן. אז יש לנו פה קובץ שהטייפ שלו זה פייל. לא טקסט, לא פסוורד, טייפ שלו זה פייל, name כלשהו, האבטר זה בסדר, זה התמונה שלו. צריך להוסיף כאמור, צריך להוסיף את זה. אתה אומר לו באיזה קידוד זה נשלח אה, כשיש קבצים? וזה כבר צריך לעבוד. אנחנו נוסיף, נעלה את איזושהי תמונה מהמחשב שלי, היא תגיע לשרת. בואו נטפל בה, לפני שאנחנו עושים את זה, בואו נטפל בה גם בשרת. פה אני מצפה לקבל תמונה. זה הולך להיות משהו כמו... אוקיי, okay, דיברנו על זה ש... בואו נפעיל את זה עד כאן ונתקדם. את זה אני יכול למחוק. אבל נעשה לעצמנו קונסולוג, שנדע שהגענו למקום הנכון, שזה עבד. אז אני אקרא לזה פוסט פרופייל, שנדע שהגענו לכאן. כמובן שאנחנו צריכים את האפליקציה לרפרש ולגלוש. לפרופייל,/ כמובן, הגענו לדף פרופייל ויש לנו פה אפשרות להעלות תמונה, זה דפולטיבי הסיפור הזה שהוא כותב לך choice file, והדבר הזה זה הדפדפן ברגע ששמתי את הדבר הזה, input file, אז זה מה שדפדפן עושה, אפשר לעצב את זה אחרת בדרכים מסוימות, זה הדיפולט. ואז עושים כזה כפתור יפה יותר, שלהיה לו תמונה, כל מיני דברים כאלה, שאתה עושה דרג אנד דרופ, כן, שאתה גורר את התמונה לתוך המקום. האמת שגם פה זה יעבוד אפילו דרג אנד דרופ, כי חום כבר עשה את העבודה, אם אני פשוט אזרוק לכאן קובץ בגרירה, זה גם יעבוד. בכל מקרה אנחנו עושים, הנה יש לנו פה את איינשטיין, העליתי אותו, אז הוא כותב לי כאן... אה, אה האמת ש... זה, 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 זה. כן, יש לנו פה פירסט נאיים ופייל, כן, זה הפירסט נאיים. אפשר גם לשים שם תוכן כדי שנראה אותו. עכשיו יש לנו גם... למה no file? אני רפרשתי או משהו? אוקיי, יש לנו פה גם שם וגם אנחנו מעלים תמונה. כרגע עוד לא העלינו אותה. כרגע אנחנו בקליינט, אנחנו... אה, יש לנו טופס בקליינט, אנחנו... אה, אה, מילאנו את השדות של הטופס, עוד לא שלחנו, עוד לא עשינו שום דבר. כשנלחץ כאן אנחנו שולחים לשרת. גם את שדה פירסטנם וגם תמונה, שלחתי, בואו נראה מה קרה, קודם כל חזרנו לאותו מקום, למה חזרנו לאותו מקום? תמיד צריך להבין בדיוק מה קרה, כן? לא להתבלבל, לא לא להשאיר לעצמך כאוס בראש. ברגע הראשון הלכנו לכאן, ברגע השני הגענו לכאן, והסיבה שחזרנו לאותו דף זה כי כתבתי את השורה הזאת כאן, כלומר אחרי סוף הקריאת פוסט, אדוני ייקח את קובץ פופיל html. בואו נראה אם זה הודפס, אני באמת שאני לא רואה שזה הודפס. אולי אנחנו נלמד עוד... אנחנו לומד עוד פוסט, אה, אה, זה נשלח ללוגין, אנחנו צריכים לכתוב פה פרופייל. ועכשיו נעשה את העבודה שוב, קשקש משהו, אה לא, אנחנו בלוגין, אתם רואים, דף לוגין, אז שוב, פרופייל, נקשקש פירסט ניים, נעשה איזה משהו פשוט, שנראה אותו W, ונעלה את איינשטיין, נשלח, והנה, פוסט פרופייל, היינו כאן. היינו כאן. עכשיו בואו נעשה משהו עם הקובץ הזה. את אתם יודעים מה אנחנו נעשה איתו? פשוט מאוד. אנחנו נשים אותו כאן. יש לנו תיקיית upload, הנה אפילו יש פה אבטאר. בתוכה אנחנו נשים את התמונות. זה כאילו בעצם כל יוזר שנכנס לדף עריכת חשבון, עריכת פרופיל, אה, עריכת, כן, פרטי המשתמש של עצמו, ומעלה תמונה או מחליף תמונה, אנחנו נעלה אותה לכאן והיא תהיה על השרת שלנו פיזית. זה מה שקורה כשאתם עושים את זה בכל אתר אחר. מישהו לוקח את התמונה שהעליתם ושם אותה איפשהו על השרת. שרת אמרנו זה מחשב. במחשב יש הוא שם אותה איפשהו ואז אם אנחנו נגלוש ל... אתם זוכרים שיש לנו את הסטטיק? אז אם אנחנו... ובעצם כל זה, כן, ה-appload הזה, זה בתוך הסטטיק, זאת אומרת שאם אני אגלוש ל-app client// upload/ slash, איזשהו שם של תמונה שאנחנו ניתן אנחנו נגיע לתמונה שהיוזר יעלה, ואז... טוב, בואו נעשה את זה אני כבר אגיד מה ואז, ואז אנחנו נציג לו את זה בקליינט, כן? כי נשים את ה-url הזה בואו נעשה את זה, אז ככה קודם כל נעלה את התמונה נגיד את השלבים שאנחנו נעשה. קודם כל נסיים את העניין הזה שהיה של... לנו קריאת פוסט עם נתונים, בואו נעשה קריאת פוסט עם נתונים וקובץ. נהיה נורא מגניבים. אחר כך ניצור יוזר ונדע שזה היוזר הזה. רק ניצור אה, אה, חיבור עם היוזר. נדבר על איך עושים את זה. עוד לא נגיע פה לסיסמאות יותר מדי, אבל את הבסיס, את העיקרון. ואז גם נציג ליוזר הזה את התמונה שהוא העלה. הוא יכנע, ירפרש את הדף, ילך, יסגור את המחשב, יפתח את המחשב, ייכנס, יורד את התמונה של עצמו, שהוא העלה, מגניב, שמרנו את הנתונים שלך, אנחנו יודעים מי אתה. בואו נעשה את זה. אז ככה, כדי להתעסק עם ה-first name, אנחנו פשוט מאוד, יש לנו פה כבר first ה הפ-first name של היוזר, אנחנו, לא, אני לא צריך לעשות בלוגין, אני צריך לעשות את זה בפרופייל. פה. אז אנחנו נעשה כאן אפילו קונסולוג בתור התחלה, לראות שאנחנו מקבלים את הנתון הזה. זה אמור להגיע. עכשיו, איך מעלים תמונה? אז האמת שיש המון דרכים מעלות תמונה. אפשר לכתוב הרבה קוד בעצמך כזה שעושה את זה, אבל שוב, ארזו לנו את זה. חברים, מתכנתים, חבר'ה שהעלו ל-NPM package, הלכו כבר, עשו את העבודה הזאת כדי שיהיה לנו קל. אל תתעסק עם זה, בוא תתעסק עם הלוגיקה שלך, בוא תתעסק עם המוצר שלך. האפליקציה שלך עושה משהו, מוכרת משהו, עושה את זה, משנה את העולם, הופכת את העולם למקום טוב יותר. עושה איזה ביזנס שאתה מתעסק איתו, אני לא יודע מה האפליקציה שלך עושה, תתמקד בזה, עזוב אותך עכשיו להעלות קבצים ולכתוב הרבה קוד בשביל להעלות קבצים. בוא נעשה לך את זה קל, תתמקד במה שאתה, במטרה של האפליקציה שלך. אז הם כתבו פקט שנקרא, בוא נראה אם הוא נמצא כאן, עוד לא, שמע, אנחנו, שמתי אותו כאן, הכנתי אותו. אה, מייל, אה, יו, איך קוראים לו? מולטר. אה, זה הבחור הזה. שעושה בשבילנו את כל העבודה. הוא עובד בצורה כזאת. אני אעשה פה הערה. בסדר, זה בשביל העלאת קבצים? אז קודם כל אנחנו עושים לו Require זה אומר שאנחנו צריכים לעשות לו npm install יכול להיות שכבר עשיתי פעם קודמת, לא, לא זוכר, לא חשוב אני עושה npm install מולטר, מינוס מינוס, סייב. התקענו אותו. עכשיו, אחרי שהוא קיים, אני יודע איך עובדים איתו. אגב, כל דבר כזה, כל פקג שאתם עובדים איתו, תקראו את הדוקומנטציה. היא ממש פשוטה, היא כתובה בשבילכם, היא כתובה במילים פשוטות, והיא מראה דוגמאות קוד בדרך כלל. הקוד הזה הבאתי אותו משם, בואו נראה, אני אחפש את המולטר הזה. אני כותב NPM, מולטר. נגיע אפילו לדף הראשי של ממש של NPM.JS. אז הוא כותב יש כאן הרבה מידע על הבחור, על הפקאג' הזה. ואתם רואים, שם לכם פה אפילו, הוא אומר לכם להתקין אותו. ונותן בו כמה דוגמאות קוד. אז הנה, קובץ פייל עם אבוטר, אנקודד, זה דבר שצריך להוסיף. כמובן שהמטוד צריך להיות פוסט, האקשן זה עסק שלך, תשלח את זה למקום שאתה מגדיר אליו ראוטר. ופה, הוא אומר לך, ככה הוא אומר לך, פשוט תעשה את זה, תעשה מה שאני אומר לך, הכל יעבוד לך. זה אחד, זה שתיים, רגע רגע, זה נראה אולי מסובך, זה לא מסובך, זה אחד, זה שתיים, זה שלוש, זהו, יש לך חכ... פייל, הנה רק נמודף פייל, יש ח... זהו, העלית את זה, טיפלנו חב... לך בכל העניינים. אז, אז לפעמים, כי לא מכירים את הפרטים, כי לא קוראים את הדוקומנטציה ככה שורה אחרי שורה, לא, לא כל כך הרבה דברים נראים מסובכים, אתה רואה דבר כזה, אתה אומר מה זה, זה מולטר ואז אני עושה לו אפלוד שווה מולטר ומה אני שם פה, ואחרי זה אני שם את זה בתוך הקריאת פוסט, שיגעת אותי, היי תעלה קריאת פוסט, אני יודע מה זה קריאת פוסט, הנה יש לי פה קריאות פוסט שהגדרתי, אבל מה עכשיו אני צריך להוסיף פה משהו? כאילו ברגע מי שלא מכיר זה נראה לו כל מיני פקצ'ים, כי יש הרבה פקצ'ים בג'או סקריפט. אז זה לא באמת מורכב, רק צריך להבין, ברגע שאתה מבין את העיקרון של זה, אתה טיפה משקיע כמה דקות לקרוא את זה בסבלנות, ופתאום אתה רואה שזה ממש נועד ככה לכתיבה פשוטה, לרוץ, להפך, לא להתעסק יותר מדי, זה עובד. אז, הנה, שמנו אותו, וגם התקענו אותו, ויש לנו כאן אפלוד אבטר ואפלוד 2, נתתי דוגמה נוספת. כי רציתי להראות שכל אפלוד כזה, מודל אפלוד, אינסטנס של מולטר, כן? אני מריץ את מולטר פעם אחת, מקבל משהו. וכשאני מריץ את מולטר, אני אומר לו, destination, יעד, ואני מגדיר איפה שאני רוצה. ואז ה-upload avatar זה מולטר מסוג מסוים, בסדר? וה-upload 2, אני רוצה להעלות תמונת מוצר, אני לא יודע, אני רוצה להעלות, לא יודע, משהו אחר. זה יהיה upload אחר, זה אינסטנס אחר של מולטר, עם הגדרה קצת שונה. אז, כן, אז, זה בשביל הדוגמה הבאתי את זה, כדי להראות שאנחנו יכולים לעשות... ככה זה עובד, יש לך את המולטר, אתה עושה לו אינסטנטים, אינסטנטים, שאתה מגדיר לאן אתה רוצה שזה יעלה. אז אנחנו לוקחים את זה, איך הם עשו כאן? אפלוד סינגל, אפלוד אריי, אפלוד פילד, סינגל מתאים לנו, אנחנו מעלים תמונה אחת. אנחנו לא מעלים כמה תמונות בבת אחת, בסדר? הולכים לקריאת פרופייל שלנו, פוסט שלנו, מוסיפים את זה כאן, כשראינו שמוסיפים את זה כאן, זה מה שהם עשו כאן. קריאת פוסט זה בעצם פונקציה, תכלס, כן? יש לה פרמטר ראשון. פרמטר שני, פרמטר שלישי. אפשר, כלומר הפרמטר שלישי הוא מתחיל כאן, הוא מסתיים כאן. הוא לא עובר בתור פרמטר, הוא עובר בתור פונקציית קולבק. גם אם הוא היה פרמטר, הוא היה פונקציית קולבק, אבל אנחנו ממש כאילו עושים אותו ככה. On the fly על הקוד, אנחנו גם מגדירים את הפונקציה הזאת וגם נותנים את זה לפונקציה post. כן? פונקציית post קיבלה כפרמטר פונקציה שלמה שהגדרנו אותה on the fly. זה מה שעשינו כאן. ואנחנו שמים לב שאנחנו יכולנו גם לא לכתוב את כל הדבר הזה בכלל. כלומר, הפונקציית פוסט הזאת, up שזה פונקציה, היא תקבל רק שתי פרמטרים. היא יכולה לקבל רק שתי פרמטרים, היא יכולה לקבל שלוש פרמטרים, היא יודעת שזה אה, הפונקציית קולבק או לא, היא יודעת, היא בודקת. היא האם אתה פונקציית קולבק? כן, כן, לא, לא. היא מזהה את זה לבד, האם יש לה שלוש פרמטרים או שני פרמטרים. טוב, אז, אה, אנחנו בעצם גם נעשה את זה. לא אבטאר, אה... רגע מה זה הנאים, מה זה הנאים, אולי זה הנאים שאיתו אני אקבל, אני לא יודע מה זה הנאים פה, תכף נראה, אה, יש לנו אבל את אפלוד, אין לנו אפלוד, יש לנו אפלוד אבטאר, שיניתי לו את השם בכוונה, כדי שנבין את, את העניין, וזה כבר יעבוד לנו, עכשיו, בעוד מעט אני אעשה קובץ אחר, אני אקח את כל הראוטרים מכאן, יש לנו קצת, קצת, קצת בלאגן פה, כל מיני ראוטרים על הראש, קצת בלי סדר אם ביחד עם, עם היצירה של האפליקציה עצמה מתחתם בסוף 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 יש לנו פה כמה פונקציות, פה יש לנו את ה-app אנחנו טיפה מבולבלים. אז מה שאנחנו נעשה עוד מעט, אנחנו ניקח את כל הראוטר לקובץ אחר, נעשה סדר, נפריד הפרדת רשויות. ושם היה, כמו שראינו גם באפליקציה ש... שראינו בגיטאב, שהיה לו קובץ ראוטרים, נכון? אה, פשוט הוא שם את זה בקובץ נפרד, והקוד זה בשביל לשמור על הסדר בקוד. תכף נעשה את זה. עכשיו מה שאנחנו עושים זה להעלות קובץ, אז בואו נראה את זה. בעצם הוא אומר לי שאני פה אקבל רק נקודה פייל. אוקיי, בואו נדפיס את זה כדי לראות אותו. אנחנו יכולים להדפיס את זה כאן. לא, רגע סליחה. אוקיי. ונראה מה אנחנו עושים, איך אנחנו, איך אנחנו, מה אנחנו עושים עם הקובץ הזה. כאן זכור לנו, אנחנו כבר יודעים קצת להתעסק עם קבצים, יש לנו את זה. פה אנחנו... פה אנחנו קראנו קובץ אפשר לחבר ביניהם, לא חשוב, כבר הפרענו את זה לשתי, לשתי פונקציות, לא חשוב הפונקציה הזאת קורית לפונקציה הזאת, לא חשוב, אבל פה אנחנו קראנו קובץ קראנו, פתחנו קובץ, קראנו מה כתוב שם פה אנחנו כתבנו קובץ אנחנו יודעים לעשות את זה, אז מה שאנחנו צריכים זה לקחת את התמונה שעולה מהיוזר ולשמור אותה איפשהו להתעסק איתה פייל סקריפ יודע לעשות את הדברים האלה מצוין ופייל סי... פייל סיסטם קוראים לזה. אחד המודולים שמשתמשים בו, משתמשים בו משתמשים המון, בהמון, כשנפוצים, לטיפול בקבצים, בין עוד בכלל. טוב, אז בואו נראה מה נקבל פה ובואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם זה. אני מרפרש את האפליקציה, כי שיניתי את הקוד. אני גולש לפרופייל. אני שם פה איזה פירסט נאי מצידי, מעלה את איינשטיין, ושולח. בואו נראה מה הודפס לי כאן. אוקיי, יש לי פה את הפירסט ניים, אה אה אה, אכן כן הגיע אליי, החומר מ... מה... מהפוסט, השדה ה... פירסט ניים, הגיע יפה, הלאה. רק נקודה פייל הוא לא נותן לי, פייל ניים, אורגינל משהו, ניים, כל מיני מידע זה jpg, סבבה, דסטיניישן, מי הגדיר את זה? אנחנו הגדרנו את זה, פה כאשר הגדרנו את הדסטיניישן, של זה מה שהוא יודע לעשות, זה מה שאמרנו לו לעשות, זה מה שהוא יודע לעשות, אז הוא מודיע לנו שלשם הוא שלח אותו. Final name, נתן לו איזשהו שם, תכף נבין למה הוא נתן לו שם כזה. ועוד פס ועוד סייז אפילו. זה שזה בבייטים, כלומר בחלוקה של שמונה. מגה זה 1,024 קילו, וקילו זה 1,024 בייטים. אז המספר הזה, אפשר לחלק אותו ב... לא יודע, אפשר למצוא את זה... אה... אני לא יודע. אפשר למצוא מה לא בשמונה... אפשר להגיע אליו, בואו... בוא, אפשר לעשות אלף, נגיד... בואו נעשה ככה. שמונה כפול... מתי שאנחנו שמר... נגיע אל האזור שלו... אני רק רוצה להראות את הסיפור הזה של קבצים, שגם זה לא יהיה לכם איזה משהו כזה לא מובן. אה, זה... זה חצי מגה. לא, אבל השאלה אם זה בבייטים, אז זה חצי קילו כנראה. 512 קילו, בייטים. כפול 8 זה כבר יהיה, זה בערך 4 קילו. כפול 8... 32 נקודה זה, זה כבר די קרוב אלינו. האמת שאם אנחנו מגיעים ל... בקיצור, אז רק להבין שזה פשוט, יש... זה גם משהו שאנשים קצת מכירים משקלים של תמונות, אבל בואו פשוט נבין. זה עובד אה, בכפולות של 8, לכן זה מגיע ל-512 ול-1024. מגה זה 1000, כאילו יש לנו אה, בייטים, ואז 1,024 בייטים זה קילו בייט. אה, אלף פעמים את זה, זה מגה בייט, ואז ג'יגה בייט. אז נגיד תמונה ממוצעת עם מגה, שתי מגה, תלוי במשקל שלה. אז זה פשוט, כן, זה המספרים האלה של הבייטים, אין פה הרבה מה להתבלבל. מי שלא מכיר את זה נראה לו קצת, וואי, מגה, ג'יגה. בסדר? זה, זה רק זה, דווקא הרבה אנשים מכירים את זה. מה זה הדבר הזה? תעיף לי את זה. אה, זה מפה. נפג במחשב. טוב, אז בואו נראה מה קרה. אנחנו ניגשים ל-Uploads, כן? אמרנו לו אפקליינט, up Uploads, Avatar. והוא כבר דחף לנו לכאן משהו. פעמיים, כנראה שפשוט שאל... העליתי את זה פעמיים. מה יש לנו כאן? טוב, אז קודם כל אין לו, אין לו סיומת לדבר הזה. הוא העלה לכאן קובץ כלשהו. הוא... הנה זה זה, אתם רואים? בי. Uh, D קשקוש, תכף נדבר למה הוא קשקש קשקוש, -קש הנה you הוא know, זה השני, זה איינשטיין, אבל הוא לא עשה נקודה PNG, מספיק שאני אעשה לו נקודה PNG כבר המחשב, ה ובסטורם, יבינו מה לעשות עם הדבר הזה, זה לא היה PNG זה היה JPG עכשיו אני יכול לפתוח אותו ולראות באמת זה זה, כן, העלינו את, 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 את תמונה של היוזר מהקליינט עד לסבר ויצרנו קובץ פיזי על המחשב, על השרת. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות בעצם, אחרי כל הקסם הזה, מה שנשארנו פה לעשות, זה אולי לשנות את השם של הקשקוש הזה לשם נורמלי. עכשיו, למה הוא נותן כזה קשקוש? אז א', הוא עושה את זה כי הוא... Uh, זה, זה מה שנקרא, הוא יוצר רנדום uh, של סטרינג, כלומר הוא מנסה ליצור שם שלא יחזור על עצמו uh, כדי uh, שלא יהיה התנגשות בין קבצים, כי אם אתה מעלה המון המון קבצים אתה יכול בטעות ברנדום לעשות uh, אפילו את אותו שם בטעות ואז איזשהו יוזר יגלוש ויראה תמונה של מישהי שזה לא הוא, uh, בטעות. Uh, יש דרכים גם ליצור סטרינג uh, יוניקי, כלומר הוא עושה פה איזה חישוב מתמטי שזה לא יקרה אף פעם, למשל לוקח את הזמן, את הטיימסטמפ, מוסיף לזה איזשהו שיבוש uh, מתמטי, איזשהו קשקוש, זה נקרא הש, או שזה נקרא, בקיצור הוא מג'נרט רצף של uh, אותיות חסרות משמעות, ובדרך כלל הפרקטיקה היא אכן להשאיר את זה ככה. להשאיר את זה עם קשקוש, כי אתה לא רוצה שיהיה כתוב פה ג'ו משהו, או את השם שהוא העלה, הנה היוזר. הוא כותב לי את זה כאן, אפילו הוא אפילו לא כותב לי את זה כאן. אצלי על המחשב, אה, אולי באמת... בוא נראה רגע. איך קראתי את זה אצלי על המחשב? כן, איזשהו מספר לא נורמלי. רגע, זה לא מה שרציתי לעשות. רציתי לשנות את זה. לאיזשהו קשקוש. ואז נגיד להעלות את זה. וגם לשלוח את זה. ואז כאן אנחנו נראה שזה באמת, זה השם שהגיע מהיוזר. אז אתה לא רוצה לשמור את השם שהגיע מהיוזר, כי יוזרים נוטים לתת לשמות את אותם קבצים, זה פשוט אתה צריך, אתה חייב שיהיה לך כל קובץ עם שם אחר. אז אתה כן תשאיר את זה בדרך כלל, את הקשקוש הזה. זה הפרקטיקה, ככה עושים, ככה עושים גם בפרודקשן, קשקשים איזשהו קשקוש, ואני שומר לעצמי, במסד הנתונים שלי, שאם אני רוצה את התמונה של איינשטיין, אני צריך ללכת לקשקוש הזה. בואו נעשה את זה. כאן אנחנו מתחילים לעשות מסד נתונים. נעשה את זה בשתי שלבים, קודם כל בואו נשנה את השם של הקובץ, בואו נשנה את השם של הקובץ. כלומר, קיבלנו שם כזה, לא, כזה יותר, כן? כאילו, אנחנו רוצים להוסיף לו נקודת jpg למשל. בואו נעשה את זה. אנחנו נשתמש בפייל סיסטם. אני רוצה שנכיר הרבה, אולי אפילו בואו נסתכל על הדוקומנטציה שלו. אפשר אפילו פה לחפש אותו. search packages, FILE SYSTEM בואו נראה מה ימצא לנו. קלאסי, זה זה, זה ה בעצמו, הכי בסיסי. מה אנחנו רואים כאן? למה אני לא רואה כלום? איפה דוקומנטציה קצת? בואו נחפש את הקומנטציה בשביל זאת, אני אכתוב נוד, פייל, סיסטם, לא יודע, דוקומנטציה, דוקס, סבבה, דוקומנטיישן. בואו נראה איפה אנחנו מוצאים את הדבר הזה, אז אוקיי, זה מספיק נחמד, זה הדוקומטציה של Node.js. אולי כי פייל סקריפט הוא ממש מובנה ב- Node.js, והוא לא package, הוא כן package, לא יודע, טוב בואו נראה. אז יש לנו כאן, אה, אתם רואים שיש למשל דיר ריד, דיר זה דירקטורי, תיקייה, ריד זה פונקציה, כלומר אני כותב, שימו למה אני כותב פה בשורת ה... זה, אני כותב, פייל, סיסטם נקודה. Uh, מה הוא כתב? דיר, uh, לא uh, no, רגע, אבל איך הוא עשה, אה ah, כן, נקודה דיר, כנראה, אני מבין פה לפי הדוקומטציה, נקודה ריד, אבל השאלה איך אני אומר לו, איפה הוא, איפה ה... תכף שנראה איפה, איך אני אומר לו, איפה ה... איזה תיקייה לקרוא, והוא הביא לרשימה של הקבצים, שיש בתיקייה הזאת. Uh, אפשר לראות את זה ולראות, לראות את ה... יש פה הרבה אפשרויות פשוט, uh, יש, יש פה הרבה אפשרויות. מה שאותנו מעניין היום זה יותר בכיוון שאנחנו רוצים לעשות rename שינוי שם, אני יכול לכתוב זה, קוראים זה rename, קוראים לזה rename זה ה-file system. rename זה מה שאנחנו הולכים להשתמש אנחנו הולכים להשתמש בדבר הזה, הנה יש לכם פה גם דוגמת קוד רק רצינו לראות לגבי ה איך קוראים את ה-d, דירקטורי ואיך זה קורה אני מעניין אותי כאילו איפה שמים בעצם, אפשר, אפשר להבין, אפשר לקרוא ולחפש אוקיי, אופן דיר, path, בסדר פה הוא מקבל כאילו איזה דיר לפתוח, בסדר אפשר להתעסק עם זה אבל uh, הוא יכול לידיעתכם כאילו וכמובן תצפו שהדברים האלה יהיו אפשריים, הכל אפשרי זה בשבילכם, אתם יכולים לעשות הכל על המחשב שלכם אתם יכולים לכתוב איזה אפליקציה שאתם רוצים הכל כאן, רק לפתוח את הראש ולהאמין שאתם יכולים לעשות את זה מלא דברים במהלך ה... כשאתם מבטחים, אתם אומרים, רגע, אני יכול לעשות גם את זה. בטח שאני יכול, מן הסתם אני יכול, אתה כותב בגוגל, אתה אומר, וואלה, בטח שאני יכול לעשות גם את זה. מי עושה את זה? מלאכים עושים את זה? אנשים כמוני עושים את זה. אז אנחנו לוקחים את רדניים, אנחנו נשים אותה כאן. את פייל סיסטם כבר יש לנו, באפליקציה שלנו, מוכרת, הנה היא פה למעלה. כן, עשינו אולי פעם npm install. ופה אנחנו מקבלים את הקובץ, אתם רואים? אולד פייל אז לא, בלי בלי ציטוט אנחנו יודעים מה האולד פייל זה האולד פייל שנוצרנו על ידי הפקאג' מולטר ואנחנו יודעים, הנה הוא פה, אז אנחנו עושים אה, נקודה, פייל נאם זה הפייל נאם, אבל האמת שאנחנו צריכים לגשת לא רק לכתובת לש... שלו, אנחנו יודעים שהוא נמצא כאן כלומר כאן, כאן, באבטר, כאן הוא נמצא, אנחנו יודעים שהוא נמצא כאן, כן? מי שגולש לפוסט פרופיל, אנחנו יודעים מה קורה כאן. אז אנחנו לוקחים את הדיר deer הזה שאנחנו מכירים, שזה משתנה מובנה בין ה-GS, אומר לנו מה תיקי את השורש שלנו, אנחנו נוסיף לו slash, או שלא צריך להוסיף slash, כן צריך כנראה את הפס הזה. הנה, בואו נמיר את זה לזה, שלשים כאלה. פלוס, זהו. זה, כל זה, אנחנו יודעים שזה ה-old file. הגענו לכאן. זה ה-old file, זה השם הישן. ופה new file. אז איך נקרא לו? אנחנו ניקח את זה, אמרנו שאנחנו כן רוצים את זה. אנחנו כן רוצים להשאיר אותו עם איזה קשקוש חד פעמי שלא חוזר אף פעם. אנחנו רק צריכים להוסיף לו png. זה האמת של נקודה png. אלא מה? לא, לא png, jpg. וזה בדיוק העניין, שאנחנו לא יודעים מה בכלל הסיומת. אתה שים את זה אנחנו ניקח מכאן, מהאורגינל פייל בואו נסיים את זה, אני אעשה דבר כזה קונסול יש לנו זה, זה האורגינל פייל שלנו זה סטרינג, איך אנחנו מחלצים ממנו את השם של הקובץ איך אנחנו מגלים האם זה PNG או JPG או דברים אחרים זה יכול להיות גם GIF משום מה, זה יכול להיות כל מיני קבצים איך אנחנו עושים את זה? אז האמת שזה תרגיל מקסים לסוג התרגילים שעשינו אה, בהתחלה, אה, כל מיני אה, אה, תרגילים כאלה שעשינו, לולאות, להוציא. כן, נראה לי אל נתן שאתה רוצה לזה, לנסות. מה אתה אומר? מה לכתוב כאן? יש הרבה דרכים כמובן לעשות את זה. מרייט עד שמגיע לנקודה, לא? להתחיל מרייט עד שמגיע לנקודה. אתה אומר בעצם לעשות <laughs> <laughs> פור. <ולספש laughs> כן. אפשר. <laughs> בדיוק. אופס, מה עשיתי? אפשר, שמע, האמת, אבל זה דרך ארוכה, כי אנחנו כבר יודעים שיש מערכים ויש כזה קיצורי דרך, מה שאתה אומר, נגיד, איי, לא יודע, string, star, כמו שהיינו עושים אז, שווה, ואת זה אפשר להעיף, כן, לעשות, ה-index שווה 0, let, לא משנה, index שווה 0, ו-index קטן מזה נקודה-leng, נכון, אפשר, וכולי, שלוש נקודות. Uh, בואו נעשה את זה יותר קצר, פשוט נעשה ככה. יש, יש באמת הרבה דרכים לעשות את זה, כמובן, זה סתם איזה משהו שאתה... אני הייתי עושה נגיד ספליט, על בסיס נקודה, ובואו נעשה נגיד ככה, נעשה גם קונסט ערר, uh, הוא הפך להיות מערך. ואז אני אעשה ערר במקום. אבל אם הוא נתן לשם של הקובץ, גם נקודה. לא אכפת לי. אה, כי אני לוקח את האחרון. אתה רואה? הוספתי לו מלא נקודות. גיט. גיט, כי זה מה שכתבתי. כבר לכתוב גיף. נקרא לו PNG, או PNG. אז מה עכשיו? כי זה קונסט, אנחנו פה על קונסטים. הסתבכנו. Uh, נעשה אחד ונמחק את הקונסטים למניעת הקלות עתידיות אז טוב עכשיו צריך לכתוב פה סטרינג אחד <laughs> סטרינג אחד עוד משהו uh, מערך <laughs> אחד סבבה הגענו <gandle> png uh, יש עוד דרכים למשל פופ קוטף לך את הראשון או אני כבר לא זוכר בוא נראה uh, המערך שלנו זה זה נקודה פופ, זה פונקציה פשוט, אה, אופס, יפה, פופ זה כותב את האחרון מה... מהמערך, אז הנה, נקודה פופ נותן לנו בכלל את, ה, את האחרון, אז אני יכול לעשות דבר כזה, אני יכול לעשות אה, פה, אני מנסה להשיג כאן את ה-old, אולי אפילו נעשה לעצמנו חיים יותר קלים, כאילו יותר מובנים, פשוט סתם לחלק את זה, נכתוב ככה, נכתב קונסט uh, old, סליחה, כן, פה זה היה old file שווה זה ואז אנחנו נכתוב על עצמנו, על ידי זה שאנחנו נותנים שמות משמעותיים למשתנים, אנחנו עוזר לנו לחשוב ולהבין מה קורה פה אנחנו נייצר קובץ uh, חדש, נקרא לו new פייל והניו פייל הזה הולך להיות מורכב מזה שיעבור תיקון קטן, כן, וזה מה שהפונקציות רינאים עושה, אפשר לוותר על זה, ו... אנחנו צריכים לעשות כאן ספליט, כן, אפשר לעשות ספליט, על בסיס אמרנו על העניין של... ספרטור של נקודה, נקודה פופ. בעיה עם פופ שעובדת על זה עצמו, אבל זה במקרה שלנו אני לא חושב שזה יפריע לנו כי מה שאנחנו מחפשים זה את ה-file name ואת ה-file אורגינל name צריך לתת פה. כל בלי זה כל הדבר הזה נשים אותו בסוגריים, של שלה, שנבין. כל הדבר הזה הולך להחזיר לנו. רגע, את ה-png לא צריך פה. רגע, את זה לא צריך. כל הדבר הזה הולך להחזיר לנו את הסיומת של הקובץ. אפילו ככה, בפעילה, תוך כדי פיתוח אנחנו נדפיס אותו, כדי שבפעם הראשונה שנראה את זה נראה את זה קורה ככה. אה, אני את כל זה, אני טוב, לא יודע. בסדר? ואנחנו צריכים את השם המומצא שהמולטר אה, הנפיק לנו. אז בעצם, ככה, פלוס, נקודה. פלוס, זה ייצור לנו את הקובץ החדש בשם נורמלי. בואו נעשה את זה, אני שומר, אני מנטרל את האפליקציה, מריץ אותה מחדש, גולש בתור קליינט לדף פרופייל, מקשקש קשקוש כזה, מוסיף את איינשטיין, שולח ורוצה לבדוק מה קרה. אז ככה, הדפסה שלנו, jpg, הצלחנו, קיבלנו את המילה jpg. אה, הנה. פה. למה פעמיים? אני לא יודע. צריך לבדוק למה זה קרה פעמיים. ו... אה, אה אולי בגלל זה. לא יודע. תכף נראה. אה... ו... מה קרה פה? אה, האם זה קובץ חדש? אני כבר לא בטוח. בואו נמחק אותם. בעיקרון מה שציפינו שיקרה זה שיהיה פה קובץ חדש. האמת לצורך העניין גם אנחנו יכולים להדפיס את הקבצים כדי לראות שאנחנו עושים את זה נכון את השמות של הקבצים שניסינו להשיג יאללה נריצים את האפליקציה את זה אפשר ל... לא, בסדר אנחנו רוצים את זה אוקיי, הכל טוב, יאללה נריץ את האפליקציה נעלה קובץ נשלח אותו נראה לי אחרות מה קרה. <laughs> אני רואה שהוא יצר את זה כאן. טוב הנה, הנה אז יש לנו. הוא גם יצר פעמיים, לא יודע למה. יש לנו תקלה ב... אני יודע מה התקלה לדעתי, בואו נראה את זה. ככה, first name הלך לנו טוב. file name, גם מגניב. למה נקודת jpg, מה נדפסנו בפייל name? אה, בסדר, זה ה-old name. טוב, זה, אז הכל קורה פעמיים, צריך להבין למה, אבל אה, בואו נתייחס רק לפעם אחת מתוך זה, כלומר מה שהדגשתי כרגע. אז יש לנו... אה, אולד פייל, הגענו אל הקובץ הנכון, אנחנו רואים אותו כאן, 22 מתחיל ב 27 ב-22 הנה, מתחיל ב 27 ב-22 זה הקובץ שהרגע עלה. New name הוא כאן, אז האמת שיש לנו טעות, אנחנו צריכים את כל זה. New name שלנו לא טוב, הוא אכן עשה בדיוק מה שאמרנו לו לעשות. הוא שם אותו באופן רלטיבי בדיוק בכתובת הזאת. רלטיבי לתחיל, למקור שה שה שהקוד שלנו רץ בו. <אנ> כאן, הניו ניים, הטעות שלנו זה שאנחנו צריכים להוסיף את זה. פה ב-old name הוספנו את זה. אז אנחנו צריכים להוסיף את זה כמובן, ב-New Name האמת היא שאם יש לי פה פעמיים אני רושם את הקוד הזה, אתם רואים את הקוד הזה? אני עושה קונטרול F ואני מגלה שקטעתי אותו פעמיים. אז זה קלאסי, don't repeat yourself, מספיק שמחרתיים אני אחליף את ה... קודם כל יש לי יותר מדי קוד, דבר שני, מספיק שמחרתיים אני אחליף את הכתובת איכשהו ואני צריך לעבור בכל מקום להחליף, אז יאללה, אנחנו נעשה את זה כפרמטר שכזה, שנקרא לו אפלוד, אבטר, פאט, אבו... כתבתי את זה נכון? איפה אבטר? אבטר, אבטר, לא רואה פה בעיה. וגם אם יש זה לא חשוב, ואז אנחנו שמים אותו כאן, גם יותר מובן לנו, כתוב כאן כאילו ה... הפס לדיקייה. יופי. אז עכשיו זה אמור לעבוד לגמרי, אפשר כבר להתחיל למחוק פה את כל הקונסולוגים, להתחיל להחזיר לנו את האור לעיניים, כל הבלגן. אנחנו מבינים מה קורה כאן. אוקיי. וככה אנחנו משלימים את הסיפור של העלאת תמונה מהקליינט ועד לשרת. הדבר הבא שאנחנו נעשה זה לדעת מי זה היוזר. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. עשינו את זה, האם נוצר לי כאן קובץ חדש עם jpg? כן, עשינו את זה, מקצה לקצה. טוב, סיימנו בואו נרחק את ארבעת התמונות המיותרות האלה. תראו כמה בקלות אני יוצר מיליון קבצים מיותרים על השרת שלי. בטעות אפשר ליצור בלגן, כן? הקוד עושה מה שאתה רוצה. אז אתה אחראי פה. אתה, הכל עליך פה, יש לך המון כוח, המון יכולת מצד אחד. צריך להיות גם זהיר, אבל... זה רק אומר שיש לך הרבה יכולת. Uh, טוב, זה לא לוגין ראוט, זה פרופל ראוט, ואנחנו גם צריכים לראות למה כל הדבר הזה קורה פעמיים. למה הוא מגיע לכאן פעמיים? שימו לב, הוא מגיע לכאן פעמיים. אני רוצה להבין למה. Uh, בואו בוא נראה לכם שהוא מגיע לכאן פעמיים. זה ממש מוזר. קונסולוג, אני שם פה הדפסה כזאת, אני מצפה שהיא תהיה רק פעם אחת. אני הולך לכאן, כותב כאן h, הבנתי, הוא כבר שלח את זה. אוקיי, זה בסדר, זה בגלל שככה דופטיפן עובד, ברגע שאתה מעלה תמונה הוא כבר שולח את זה. למה? אפשר לדבר על זה, זה עניין של הקליינט. הקליינט כבר שלח, אבל למה זה כאן? הנה, הוא כבר שלח את התמונה והיא כבר נוצרה כאן. רק אוקיי, העליתי אותה והוא שלח אותה, זה טיפה, הוא שלח את כל הקובץ. את כל הטופס. זה משהו שקשור לקליינט, בסדר ראינו זה כבר קרה, אם אני אלחץ פה עוד פעם, הוא נשלח את זה עוד פעם. מעניין, מעניין. אבל זה צריך לראות למה, למה הקליינט ברגע שאני מעלה תמונה הוא כבר שולח אותה, אפשר, אפשר, אפשר לבדוק את זה. לא הנושא שלנו. טוב, עכשיו מה שאנחנו רוצים זה... יפה, עשינו פה באמת אה, ראוטר אה, שהוא מורכב, גם מקריאת גט, גם מקריאת פוסט, הוא מסוגל לקבל נתונים, כמו שעשינו כאן בלוגין, פסוורד, אה, הוא מסוגל להעלות אפילו תמונה, להעלות קבצים, כן, אתה מעלה תמונה, אתה יכול להעלות גם כל דבר, אתה יכול להעלות גם קובץ PDF, אתה יכול להעלות מה שאתה רוצה. אה, זהו, יש לנו תקשורת מהקליינט לשרת שמעבירה קבצים, אנחנו יוצרים את הקבצים האלה על השרת, היוזר ייכנס מחר, אני יכול להראות לו את התמונת פרופיל שלו. מקצה לקצה זה, זה עובד, הרי עכשיו אם אני אגלוש לכאן, אני, כל מה שאני צריך להגיד ליוזר זה את הלינק ה... הזה. גלוש לכאן אדוני, ואתה תקבל את התמונה שלך. כן? עכשיו גלשתי לשרת, וקיבלתי את התמונה. גלשתי לאינטרנט. טוב, אתם רואים אנחנו פה בלא קלות 3000, לא כמו שהיינו עושים בהתחלה. זה עבר דרך השרת, אם זה יהיה באוויר, זה יעבוד אותו דבר. לא כמו שעשינו בהתחלה, C נקודותיים וכולי, שעשינו קצת קומבינה. טוב, מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו זה בואו נעשה קצת סדר ואז ניצור יוזר שאנחנו נדע שהוא היוזר, ניצור תקשורת קבועה, ניצור אני, ספוילר טוב, יש כמה דרכים להשתמש בזה אנחנו נשתמש בהתחלה בקוקיז זה הכי פשוט, קוקיז, כולם מכירים, יודעים מה זה קוקיז יאללה בואו נראה איך זה עובד נראה, מה זה הדבר הזה, קוקיז? מה זה? איפה ההוגיות האלה נמצאות? אבל לפני כן אנחנו בואו נעשה פה קצת סדר אני אעשה את הסדר כרגע בצורה הכי הכי פשוטה אני פשוט מאוד ייצור קובץ JavaScript חדש שקוראים לו ראוטרס ואנחנו נלמד פה קצת סינטקס כזה של, של Node.js. אנחנו נעתיק לשם בתור התחלה את כל הראוטרים שלנו. זה נגיד לא ראוטר. use up client זה סטטיק נגיד זה לא האוטר, רק תגטים את הפוסטים אני רוצה, נגיד את כל yeah. אלה. התנקתה לנו האפליקציה, הדף הבסיסי של האפליקציה, נהיה נקי יותר. אני אשים אותם כאן, אבל יש לנו עדיין בעיה. הסרבר פה, הוא לא יודע מי זה הסרבר. יש לנו פה עוד בעיות, למשל, פאס. הקובץ הזה לא יודע מי זה הפאס. אנחנו פה לומדים ממש על... על... עד עכשיו עשינו בעצם את הכל בדף אחד. אז ככה אנחנו מקבלים פה תמונה על, על רוב האפליקציה, אבל עשינו את הכל בדף אחד. כשאנחנו מפצלים את זה לדפים מסוימים, זה, זה מצד אחד קל, מצד שני צריך לעשות כמה דברים. אתם רואים שהפאס פה הפך להיות אפור. הסטורם רומז לי, שאני לא משתמש בו בכלל. כי אחי, אני כבר לא משתמש בו כאן למשל. כי העברתי את כל הראוטרים לשם. 에, מה אני עושה במצב כזה? אז ככה. קודם כל, אני לוקח את הפאס, במקרה הזה אני בכלל אקח אותו מפה, ואני שם אותו גם כאן. זה בסדר. זה לא משכפל פעמיים. אני פשוט צריך להגיד לו שהוא... אני פשוט צריך להגיד לו שהוא... שהוא, שבדף הזה אני משתמש בו, זה בסדר, זה, ככה עושים, בכ, בראש כל דף אתה עושה אינקלוד לכל הדברים שאתה רוצה. גם את הפייל סיסטם אני אצטרך פה, כי אני יודע שיש לי פה, נכון? יש לנו פה שימוש בפייל סיסטם, פה. הנה, למשל. אז אני גם אותו אני אביא לכאן, כלומר, עכשיו, הוא יהיה לי בשתיהם, כי גם פה בדף הזה, דף אינדקס, אני משתמש בו פה, כרגע נשאיר את זה ככה, בכוונה... במקרה הזה כדי להראות שאני פשוט משתמש, אני רוצה להראות איך אנחנו עובדים עם הפקג'ים ומה אנחנו עושים פה ושלא מתבלבל. כל דף שאתה משתמש בזה, אתה שים קלוד, ריקווייר. ריקווייר. אז יש לנו פה... בסדר? זה לא משכפל את זה, זה לא הורס את הזיכרון, זה בסדר גמור, הוא יודע לעבוד ככה. אה, הוא בודק אם יש לו את זה כבר. אה, ככה צריך לעשות. אה, מה עוד? עדיין... אוקיי. דבר ראשון פתרנו. נראה לי שכאן אין לנו עוד... אה, פקג'ינג uh, שאנחנו משתמשים בהם, יש לנו פה רק את הפאט ואת ה סיסטם uh, uh, system, אבל, אה, uh, יש גם את המולטר, את ה-upload הנה, אוקיי, אז upload avatar לא מוכר פה, והסרבר לא מוכר פה. אז בואו נגיד שאת ה-upload אני יכול ממש לקחת אותו לשם. נניח שזה מה שאני בוחר לעשות במקרה הזה. אני אומר לעצמי, הוא קשור לקובץ הזה. אחלה. אבל הסרבר, מה יהיה איתו? סרבר זה כבר פרמטר שאני יצרתי. סרבר זה אותו סרבר שיצרתי כאן. כאן יצרתי סרבר. זה אותו סרבר, אני לא יכול לעשות שם סרבר חדש, זה יהיה סרבר אחר. זה שתי אפליקציות, ברגע שאני עושה סרבר שווה, כן? זה, זה כאילו אקספרס אחר, עם ראוטר אחר. כן, הרי מה איך אנחנו עושים? אנחנו עושים... server.get אנחנו, אנחנו צריכים את אותו server, אותו instance, אותו, אותו ישות שיצרנו כאן, זה השערה שאנחנו צריכים שהוא יהיה גם הקובץ השני, זה יהיה אותו אחד, איך אנחנו עושים את זה? טוב, יש כמה דרכים לעשות את זה, אבל בואו רגע נעשה דבר כזה. אני יכול להתייחס לכל הקובץ הזה כאל פונקציה. וכמו שאני קורא לפונקציה ונותן לה פרמטר, ככה אני כאילו ייגש לקובץ הזה וייתן לו פרמטר. כלומר, הדף הזה, זה הדף אינדקס שלנו, הדף הבסיסי שלנו, הדף הראשון שממנו האפליקציה רצה. הוא בכל מקרה, הוא, הוא הדף האב פה, הוא הדף שקורא לדף ראוטרס, הוא יקרא לו. וכשהוא יקרא לו, יקרא לו, כמו שהוא כל הפונקציה, הוא ייתן לו גם פרמטרים. מה הוא ייתן? הוא ייתן לו את הסרבר, הוא ייתן לו את הצמוק, את, ה, את הסרבר שיצרנו כאן, הוא אומר לו, עליו תעבוד. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז, כשאנחנו... ב nodejs יוצרים קבצים כאלה, קבצים חדשים, תמיד זה ככה, לא, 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 זה מילה קבועה, לא צריך להתבלבל, יש פה פשוט מוסכמה, מילה שמורה, שנקראת מודול אה, מו אה, מודולס אקספורט, אני לא צריך לכתוב את זה עכשיו כמו שצריך, תכף נראה את זה, אקס, אקס. אבל לא, איך כותבים לזה? מודול אקספורטס, ככה? אוקיי, רגע, אני אתקן את עצמי, תוך שנייה. בסדר, אוקיי, מודול אקספורטס. אוקיי, ופה אני נותן משהו. אני יכול לתת פה סטרינג, אני יכול לתת פה כל דבר. כשאני עושה מודול אקספורטס, הדף הזה הוא כולו מחזיר את זה. הוא מחזיר את המודול אקספורט, זאת מילה שמורה, לא לפחד ממנה, לא להיבהל ממנה, כי לא הכרנו אותה עד עכשיו. זאת מילה שמורה שקשורה רק לקבצים, כאשר אתה קורא לקובץ מתוך קובץ, אתה כותב אפשרו בקובץ מודול אקספורט, וזה כאילו הדף הזה עצמו, הקובץ הזה עצמו הוא מחזיר את זה. בואו נעשה את זה בצורה פשוטה לפני שאנחנו מחברים, ואחרי זה נראה איך הכל מתיישב ביחד, בצורה ידידותית למשתמש, שזה אנחנו. אז אנחנו נעשה, בלי קשר לאפליקציה, קובץ חדש שנקרא לו A, JavaScript. ועוד קובץ חדש לחלוטין, שתכף אנחנו נמחק את שניהם, זה רק בשביל העניין, B, JavaScript. בקובץ B, JavaScript אנחנו נכתוב מודול אקספורטס, משהו, נגיד B, אני B, תדע לך, הגעת אליי. זה כל מה שיש בקובץ הזה. וב-A אנחנו נעשה Require, שזה ממש כמו ה- Require הזה. A. A, A, אנחנו קוראים לו B, B, B נקודה ג'ס. אנחנו נעשה נגיד let B, שזה הפעם זה פרמטר, שווה, כן? שווה למה שמגיע משם. ואני מצפה, לפי מה שהסברתי עכשיו, שb יהיה שווה ל-B, B, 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 הוא יהיה שווה לזה, כן? כי זה המודול אקספורט, זה כמו ה של פונקציה, ככה זה עובד. אז בואו נריץ את הדבר הזה, איך אני אריץ את הדבר הזה? אני פשוט מאוד מריץ את זה מהקונסול, אני יכול לפתוח לי קונסול חדש, או לכתוב CMD, אם ממש בא לי, פה CMD, command line, ואז אני נמצא כרגע ב-C-User's user, אז אני לא עושה את זה, זה לא משהו שהתכוונתי לעשות, אבל כן התכוונתי לעשות, נגיד אני לוקח את האבסולוט פאץ של תיקיית שורש שלנו, ואז אני עושה כאן CD. לכאן, והנה אנחנו, ואז פה אני יכול לעשות נוד a.gs אגב, אפשר לעשות גם נוד a אנחנו זוכרים את זה, הוא... אם אתה לא כותב אז הוא מבין שכנראה זה gs בואו נראה אופס עשיתי סלאש אה... יש לו כאן שגיאה kinoidfine module b.gs הוא לא מצא אותו, קודם כל אתם רואים שהוא ניסה, רגע פה, ב-a זה רץ, כן? בואו בוא נראה מה קרה הוא רץ והחזיר לשגיאה. השגיאה היא cannot hmm. wenn... we'll find module b.js. למה זאת השגיאה? יש לו הרי b.js. למה? אולי כי זה לא... כן צריך לחזור שם אובייקט. אולי. אולי. אם לא, אני אחפש אותי, אני אבדוק את עצמי מה עשיתי לא טוב. נגיד שאנחנו קוראים לזה abc, שזה ה... סתם כדי שיהיה לנו פה איזה אובייקט ונריץ את זה שוב עדיין לא, זה לא הסיפור מה כתוב פה? canot find module b.js למה אתה לא מוצא פה b.js הנה יש לך פה b.js אני לא יודע בואו רגע נקרא פשוט על module exports ואיך עושים את זה כתבתי משהו לא נכון או משהו כזה אז אני אכתוב node gs, module exports, למשל, אנדסטנינג, מודול אקספורטס, אנד אקספורט, in Node.js, נגיד. Mm -hmm. ומה יש לנו כאן, תעיף את זה רגע, תודה, יודע, תן לי איזה דוגמת קוד אפילו, כי אני כבר יודע, אז זה ה-require, oh, אבל זה לא קשור אלינו, אגב, readdhear, רואים? דיברנו על זה, file filescript, readdhear, נותן לו dk, זה directory הוא מחזיר לך כאן את הפיילס, רשימה של כל הקבצים שיש בתיקייה, דיברנו על זה לפני כמה, לא הרבה זמן, אז דוגמה לזה. מה, מה אני רוצה, הנה user require user, נכון, וזה, הנה זה אמור לעבוד, ומה יש לנו בתוך user? const שווה, נו, אה, כי זה חייל להיות פונקציה? אוקיי, זה חייל להיות פונקציה. אז בסדר, אז נעשה, איך הם כתבו אותה? פשוט פונקציה. מה שזה, זה לא יכול להיות string. רציתי ללכת כאילו בסיס הכי הכי פשוט, כאילו להראות שזה יכול להיות הכל, מסתבר זה לא יכול להיות סקיפט, זה כן צריך להיות פונקציה כי זה מודול. אוקיי, בכל מקרה, זאת הפונקציה שלנו, איך הם עשו גם כאן, הריטר, הפונקציה עושה ריטרן, <אז> <אז> בסדר, אוקיי, אז נעשה ככה, היא מחזירה b. אז זה בעצם, יש לנו פה כאן פונקציה, כל הדף הזה, זה מה שהוא מחזיר. הוא לא יחזיר את הפונקציה, הוא יחזיר את זה, בואו נראה איך הם עשו את זה גם. אוקיי, בואו נראה מקרה, עכשיו אנחנו יכולים לעשות את זה. בואו נריץ שוב את A. עוד פעם יש לנו שגיאה, כי אני לא מודול B, אבל למה? אז בואו נראה אולי עוד איזשהו שינוי קטן. זה ב-B, ואילו ב-A אנחנו עושים require ל-B, ומה למשל הם עשו כאן? אקספורטס נקודה... אה, נקודה get name. קודם כל, זה סינטקס אחר ממה שאני כתבתי, הם פשוט כתבו אקספורטס נקודה משהו. נגיד, הם כתבו פה בעצם, פה, ב-b, הם כתבו כאילו אקספורטס... יש גם מודול exports, כן? צריך רק משהו, זה טיפה שונה מאיך שאני כתבתי. נגיד, אפשר לה, להגיד uh, b שווה yeah. לזה, כן, ואז אפשר גם לעשות כמה exports, כאילו כמה... אוקיי, okay, אנחנו רוצים, בואו נשמור על זה פשוט, אנחנו רוצים שקובץ אחד יעביר לקובץ שני מידע, אז בואו נעשה את זה. Uh, ופה B שווה, Require, סבבה. זה יעבוד. לפי מה שהם עשו. עוד פעם לא, נו, אני רוצה שזה יעבוד. קנות פיינד ל-BGS... אולי הוא רוצה את זה ככה, זה נראה לי מוזר שהוא רוצה שהוא ירצה את זה ככה. אוקיי, okay, הפעם זה עבד. יכול להיות שזה גם היה עבד לי מההתחלה. אני לא יודע, כי זה רק הנקודה פסיקה זה. בואו נסיים פה את הדבר הזה, הבנו שזה יכול להיות ב-CMD מגניב ומדהים, אני כן רוצה לחזור ל-CMD שלנו בשביל הסדר הטוב, הנה, חזרנו לכאן, וכאן אנחנו עושים נוד, נוד, אה, A, מספיק לי, ואוקיי, בואו נדפיס בתוך A, כדי שנראה שזה רץ לנו בהצלחה, בואו נעשה כאן קונסולוג של B, של, -של העניין, ואנחנו יודעים ש-B הגיע אלינו מקובץ אחר, מקובץ עשינו Require. יופי, function חזר, כל מה שהגיע משם, בסדר גמור. ואם אני רוצה לעשות... Uh, מעניין אותי שוב, אם אני רוצה לעשות רק String, מה יקרה? Uh, מעניין. לא, רגע, מה יש לו? אבל... אני שמרתי. הוא כאילו מיושן, מה יש לו? הוא כאילו, אה, אין את זה כבר. אדוני, לא יודע מה הוא רוצה, בכל מקרה עשינו, אנחנו נעבוד עם זה, עשינו, אה, הבאנו מקובץ לקובץ, זה הדרך. אה, אנחנו עושים Require והקובץ עצמו מחזיר משהו, אז עכשיו, איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נעשה אובייקט אה, אה, שיש לו A, 1 B, 2 שתיים, מה הסיפור שלו? יש לנו הרבה סיפורים היום. נקרא לו קונסט, אני לא יודע, נגיד מה שמגיע מהפייל, שווה. עכשיו יותר טוב, יופי. ופה אנחנו נחזיר את זה. נגיד פייל. ואז יש לנו כאן, אנחנו רוצים לכתוב, בואו נעשה אפילו ישר ככה. בלי לתת לזה פרמטר, אנחנו רוצים לראות ממש שזה מה שמגיע אלינו מהפייל הזה. נדפיס פייל נקודה A. ובוא ניתן פה נגיד 111. אז אני עושה פה נקודה A, בואו נראה מה יקרה. Undefined, איך אני אטפל בזה? רגע, בואו נראה מה חוזר לי כאן. רגע, פה עשינו, כן. אני כזה הייתי צריך לעשות את זה חזרה לפני השיעור, הנה אוקיי זה כן עובד, אף, הוא ככה עוד ממיר את זה לפייל, אוקיי בסדר, בסדר זה קצת כאילו, הוא, הוא ככה הוא, איכשהו הוא מחזיר את השם של השם המקורי, עכשיו זה הדפיס לי 111, טוב בעיקר שתפרנו את זה, כן בסדר, אז אנחנו ממש, בסדר טיפה פה הייתי צריך עם הסינטקס, אבל מה שקורה זה שאנחנו מקובץ אחד, אי, מעבירים את המידע לקובץ שני, עכשיו אני יכול גם לעשות בסדר? זה מה שעשינו כאן. קובץ אחד אומר לקובץ השני מה הוא נותן, פה, ב-export. אה, נקודה פייל. אם אני אעשה רק export, אני... מעניין מה יקרה. אה... בואו נטפס על זה טיפה, נשקיע בזה כמה שניות, רק כדי לעשות, לעשות את זה מסודר. אז זה מחזיר אובייקט, לא יודע למה הוא ריק. ואם אני אעשה נקודה A... undefined, בואו נעתיק סינטקס כדי שלא נסתבך, אני מעדיף את המודול נקודה אקספורטס, איך שעובדים עם זה, בואו אני נעשה ככה, יש לנו את האפליקציה שראינו, אני רוצה לקחת ממנה דוגמא, אקספרס, נוד אקספרס אקסמפל, פשוט נעתיק ממנה את הקטע הקוד הזה כדי שרק נכתוב את הסינטקס נכון איפה היא הייתה? רציתי אחת מגיטאב. רגע, רגע, רגע. נוד אקספרס אקסמפל אפ. רציתי אפ. אפילו אפשר לכתוב גיטאב. אפליקיישן, סימפל אפליקיישן. אוקיי. בואו נטפס על עצמנו שנייה. נגיד, הוא עצמו עשה את זה, את הראוט, נכון? אתם רואים? אז בואו נראה איך הוא עשה את זה. הוא ניגש פה באפ. הוא עשה אי, איפשהו require לראוטר. Require, require לקובץ אחר של עצמו. איפה הוא עושה את זה? אפשר לחפש את המילה ראוט נגיד? ראוט... הנה, רואים? יופי, ממש ככה. Uh, אפילו הוא עשה use, אבל... אז קודם כל אנחנו רואים את זה, ובואו נראה מה יש לו בתוך הראוטס. איזה ראוט זה, זה? זה אפילו תיקייה. אה, זה קפונל אינדקס, כי אין לו את הזה, ואז הנה... מודול אקספורט, זוכרים את זה? מודול אקספורט, הוא מחזיר ראוטר אוקיי אוקיי אני הייתי צריך להכין את זה כדי להגיש לכם את זה יותר חלק אני מנסה עכשיו לעשות את זה חלק אז ה-B מחזיר משהו בואו נגיד שהוא מחזיר אני רוצה שהוא יחזיר פונקציה אני כבר, אני רוצה לרוץ עם זה, להגיע לסוף הפונקציה הזאת אפילו מקבלת פרמטרים, אני כבר, היא מקבלת נגיד פרמטר A, את זה אפשר למחוק, אני מזכיר, אני סליחה על הזה, מה שאנחנו עושים זה אינקלות מקובץ לקובץ, עם חיבור ביניהם והתמשקות ביניהם ואחד מהעיר השני נתונים, אנחנו רוצים שזה יראות מדהים. זאת איזשהו, אנחנו מחזירים פה פונקציה, נעשה return, נגיד A פלוס 1. A... לא, אעשה ריטרן, אני כבר, אני רץ, בגלל שטיפה הסבכתי, אני רץ, אני כותב קוד כמו שאני מכיר, סליחה שלא הבאתי את זה שלב אחרי שלב כמו שאני עושה בדרך כלל. זה יעבוד, כנראה נגיד נקרא לזה פאנקס, פונקס, פונקציה כלשהי, פאנק אחד, נגיד שהוא מחזיר A פלוס 1. זה אמור לעבוד, זה, זה ב-B, פה אנחנו עושים Require ל-B, קודם כל בואו נראה את זה. אז כן, חזר אליי פונקציה, אז אני יכול לעשות ככה, אני יכול לתת לה את המספר 3, ואז הוא יגיע לכאן, זוכרים שיש לי כאן פרמטר? פרם. אני אעשה את זה, ואז אני אעשה את זה שלב שלב שתבינו את זה, כן? סליחה שלפני כן זה כבר לא היה פשוט. אה, בעצם לעשות ככה, משהו בסינטקס לא עבד לי. אז הוא מחזיר פרם פה, פלוס אחד, נראה, אפילו נקרא לו add one. ואז נבין איך קבצים עובדים ביחד בהרמוניה מושלמת. אז אנחנו מחזירים לו את זה, נותנים לו את זה, ואני אפילו, אני חושב שאיך שאני, שאני עובד את זה ככה, זה להריץ את, איך קראנו לו? Add one. אני צריך להריץ את זה כי זה פונקציה. או שאולי נעשה את זה אחרת. Add one, אני צריך, לא, אני צריך שהיא תהיה פונקציה. הוא מקבל את הפרם, בסדר? ומריץ את זה, וגם מוסר ריטרן. וואה, פסיתי לכם פה בבלאגן. אוקיי, נראה לי שזה יעבוד. אז אני מריץ אותו, כן, פה אני אקבל פונקציה, כי זה מה שהוא מחזיר, את כל זה, זה פונקציה. ואני, אחרי שהרצתי אותו, קיבלתי פונקציה. אני חושב שזה יעבוד. נגיד 2 או 1 אמור להיות 3, בואו נראה אם זה יעבוד לי. כן, זה עבד לי. טוב, על מה שאני עשיתי פה זה בגלל שהסתבכתי קצת עם הסינטגס הפשוט, אז רצתי קצת עם קוד שאני ככה יותר uh, רגיל לכתוב, אז... Uh, אבל בואו נסביר מה יש כאן. יש לנו קובץ A. הקובץ A עושה Require לקובץ B. קובץ B, כשעושים לו Require, הוא מחזיר את מה שכתוב כאן. במילה השמורה מודול Xפורטס. ואז הוא עצמו, כל מה שהדבר הזה עושה, הפונקציה הזאת, היא עושה return לאובייקט. בסדר? עושה return לאובייקט, אז מה חזר לנו... אויש. אז מה חזר לנו שורה תחתונה? אובייקט. אם אנחנו מרצים את הפונקציה, שוב, זאת פונקציה. הנה, זה פונקציה, מה שמודגש כרגע. ואז הרצתי את הפונקציה. מה קיבלתי? בואו נחלק את זה. נכתוב אג, let sum object כן, object כן, אם אני... אוקיי, נחלק את זה אפילו עוד יותר, נקרא... נקרא... שם פאנק פונקציה כלשהי, כי זה מה שהוא יחזיר לי. הוא יחזיר לי פונקציה כלשהי, כי אני עושה ריקווייר לבי. זה מה שאני אקבל, פונקציה, ראינו את זה. ואז אם אני מריץ את הפונקציה הזאת, אני אקבל אובייקט, כי זה מה שהיא עושה. היא עושה רטרן לאובייקט כלשהו. זה הכל. ואז זה אובייקט כלשהו. את האובייקט הזה אני יכול להריץ, אני יודע שיש לו אפליקציה Add1, ואני אפילו יכול לתת לו פרמטר. Um, אז עכשיו אנחנו מבינים את השלבים פה, יופי, את הדפיסתי שלוש, כי זה מה שהיא עושה, היא מוסיפה את 1 ל-2. עכשיו אני רוצה פה להוסיף משהו, אני אכתוב כאן שלוש, um, פה אני אכתוב פרמטר, זה יהיה פרם 1, זה יהיה פרם 2, זה יהיה פרם 1, פלוס אפילו פרם 2. וזה זה מדהים, זה מעניין. Uh, בעצם פה, כן, כשאני מריץ אותה, אני נותן לה פרמטר, ופה כשאני מריץ את ה-ad1, אני גם נותן לו פרמטר. אנחנו נעשה עוד שנייה, עוד איזה חזרה קצרה עם משהו פה להסתבך, ואני אצפה פה תכלס לקבל 5 כן. אני מריץ, זה כתוב לי 5, יופי. זהו, זה מה שאנחנו צריכים כדי להפעיל את הסרבר. עכשיו נבין את זה שלב שלב ואז נחבר את זה לסרבר. אז יש לנו קובץ A שהוא עושה include לקובץ B, הוא מצפה לקבל שם פונקציה. את הפונקציה הזאת הוא מריץ ומקבל משהו. כבר כשהוא מריץ אותה הוא יכול לתת לה פרמטרים, וגם אחר כך כשהוא קיבל איזשהו אובייקט הוא שוב יכול לחלקים של האובייקט, אם הם פונקציה, כמו המקרה הזה, להריץ אותם עם פרמטר. אני יכול גם לעשות פה, לא הכל פה חייב להיות פונקציה, אני יכול לעשות פה סתם name וקשקש פה string, זה בסדר גמור. בואו נעשה את זה סתם כדי להדפיס את זה, אז שנראה. name זה לא פונקציה, זה string. נדפיס, נרעיץ את זה, אז יש לנו איזה קשקוש ששמתי, name וחמש. יופי, אז חיברנו בין שני קבצים ואפילו העברנו פרמטרים בין שני הקבצים. עכשיו בואו ניקח את העיקרון הזה, בדיוק את העיקרון הזה לראוטר שלנו, לראוטרס שלנו. אני כותב אותו כאן, פה שימו לב מה אני אכתוב. Server, זוכרים שאמרנו שאנחנו צריכים להעביר את הסרבר, מהאינדקס, וזה חייב להיות אותו סרבר, זה אותו פרמטר, יצרנו פה סרבר, הוא חייב לעבור אל ה... אל הראוטר. פה אני עושה Require. ראוטר, router, ראוטרס, תשלים לי, תודה. אתם רואים שגם פה אני לא יכול לכתוב נקודת gs. כי הוא מבין שזה gs. Yes, אני יכול לכתוב, אני לא חייב. אבל, אני עושה פה. אנחנו יודעים שהראוטר הולך להחזיר פונקציה, בדיוק כמו ש-b מחזיר פונקציה, ואז a מיד אריץ אותה. מה שחזר זה פונקציה, גם אצלנו כאן. יחזור, תחזור אליי פונקציה, אני אתן לה את הסרבר. ויריץ אותה. מה הפונקציה הזאת תעשה? אני לוקח את b, כן? זה, ומגיע פה לראוטר שלי עם אותו עיקרון. אני יכול למחוק את זה, ולהכניס את כל הקשקושים שלנו, את כל הראוטרים שלנו שאנחנו כבר מכירים אותם, לתוך זה, ואז יהיה מוכר. בואו נקטין קצת ונסתכל על זה ככה במבט ממעוף הציפור. אז דבר ראשון היה לנו שאנחנו צריכים לעשות include בקובץ החדש, פקטים שאנחנו משתמשים בהם שזה קוויר שזה פייל סיסטם ופאס במקרה הזה מולטר וסבא, וכל מה שצריך כל מה שצריך כאן סבבה אבל הסרבר אנחנו לא יכולים לעשות לו אינקלוד כי אנחנו ניצור אפליקציה אחרת חדשה אינסטנס אחר של אקספרס אנחנו נוצרים את אותה אפליקציה אנחנו לא רוצים לפתור פה שתי אפליקציות מקבילות אז אנחנו זה הדרך שלנו ליצור כן כל זה זה המודול אקספורטס, הוא בעצם מחזיר פונקציה והוא כבר מקבל פרמטר והנה הסרבר זה אותו סרבר עליו עצמו, על הסרבר שהגדרנו כאן, ממש הסרבר הזה. כל זה פקאג' אחר שהוא כמו אקספרס הוא יוצר אפליקציות. ממש על הסרבר הזה. אה, על האינסטנס הזה, המוק, האובייקט הזה ספציפי. שהוא, אנחנו עושים לו כל מיני דברים, כמו use body parser וכל מיני דברים אנחנו עושים איתו, אנחנו עובדים עליו, משפרים אותו, יש לנו הרבה, מכירים אותו טוב, זה הבחור שלנו, הוא עצמו, עליו יוגדרו הראוטרים האלה. בסדר? אז, אז אנחנו גם, ואז במקום, בואו נקטין קצת כאילו כדי לראות את זה במעוף הציפור, במקום כל הראוטרים האלה, כל הקוד הזה שהיה לנו בתוך האינדקס, ועשה לנו קצת כאב עיניים, יש לנו רק את השורת קוד ה... איפה היא? -E. זאת. שורה אחת, ונקי לנו יותר, אנחנו לא צריכים באינדקס לנו את כל העניינים של הראוטר, הם מרוכזים בקובץ אחד. מעולה, בואו נראה שזה עובד גם. אני שמרתי הרגע. אני אריץ את האפליקציה שוב. אני אגלוש לדף פרופייל. אני אוסיף כאן איזשהו שם מדהים. ואיזושהי תמונה. בואו נראה אם הכל יעבוד כראוי. אפילו נעשה סובמיט, למרות שאנחנו יודעים את זה פעמיים. קודם כל, אני כבר רואה שזה עובד טוב, כי אני רואה שלא כתוב לי 404, כן? אני רואה שזה כנראה עבד. אני אחזור לכאן, אני אפילו נראה כאן מלא קבצים חדשים שנוצרו הרגע. אם הייתי עושה פה איזה קונסולוג, גם היינו רואים את זה. זה עובד, זה עבד כל הדבר הזה. עכשיו בואו נעשה על זה חזרה, ולמדנו ונ... נ... נ... פה כמה דברים מעניינים. למדנו, דבר ראשון, אה, בתחילת השיעור למדנו איך עושים את העניין של העלאת אה, תמונה, או כל קובץ שהוא. למדנו קצת על ככה פונקציות של התעסקות עם קבצים, עשינו rename, הבנו שאני יכול בשרת להחליף שם של קובץ, כל כל קובץ שאני רוצה לשנות לו את השם, מגניב, עשינו את זה, ראינו דוגמה. אה, שיחקנו שוב עם ה... כבר עשינו את זה בפעם הקודמת, עם ה-GET פרופיל, פוסט פרופיל. הוספנו את המולטר הזה, למדנו בעצם איך עובדים עם כל מיני פקג'ים שאנחנו רואים כי אנחנו כל הזמן עושים את זה, אנחנו כל הזמן, כדי לעשות כל מיני דברים אנחנו אה, צריכים לעשות include, require לפקג'ים שמישהו אחר כתב ולהבין מה הוא רצה, איך לעבוד אז הגענו לדבר הזה ודיברנו על זה שבעצם לקרוא את הדוקומטרייציה קצת, לחפש קצת, זה לא מסובך אה, יום אחד אנחנו נרצה לשלוח אימייל די בקרוב, כאן, נגיד בשבוע הבא זה יהיה נורא מגניב, נשלח אימייל מכאן אתם בתור שיעורי בית כבר יכולים לשלוח אימייל, אתם יכולים לגלות כמה זה לא מסובך, אתם כותבים uh, npm email npm email email.js, לא יודע, מה יש כל מיני כאלה שעושים את זה, אתם תגלו שאפשר לשלוח אימייל די בקלות. אז לקרוא את הדוקומטציה, יכול להיות שטיפה כזה אני צריך ליצור, uh, לעשות require, ואז לעשות משהו וזה לך איזה פונקציה או משהו. אוקיי, okay, Service Unvaluable, אוקיי, okay. נדיר, יכול לקרוא כנראה גם לטובים ביותר. השער שלהם לא זמין או משהו. יש פה איזה... בסדר? לקרוא את הקוד, להבין מה הם רוצים שתעשה. אתם רואים? אתה צריך לעשות ריקווייר לאיזה משהו, והנה, אתה יכול לשלוח עם איזה די... זה די מדהים שזה די פשוט, אתה יכול לשלוח אימייל מהמחשב שלך אפילו. אני יכול לשלוח אליכם אימייל עכשיו, וזה יגיע? יגיע אליכם לג'ימייל. אז לפעמים צריך טיפה לקרוא, הוא אומר לך, קח את המולטר, ואז תעשה לו, תריץ אותו עם דסטיניישן, בסדר, אבל טיפה לראות, אתם רואים שזה לא באמת מסובך, זה עושה חושך בעיניים למי שלא מכיר, נראה כזה, מה עשית פה, ואיך אני מעלה פה קובץ, ואת זה אני מחבר לפוסט, ומי יודע מה. לא חברים, זה קוד שאתם יכולים לקרוא אותו. אם אתם לא מפחדים ממנו, תקראו אותו שורה אחרי שורה, אתם תראו שזה מובן מאוד. אחד, אני יוצר, אני עושה עניין עם תלוד, יוצר לו אינסטנס, רגע, אינסטנס ספצ מוסיף אותו לפוסט, והוא עובד, נותן name, זה ה-name שמתקבל כפייל, שמתקבל פה, שאני מגדיר אותו כאן, אבטאר, בסדר, זה ה-name של זה. טוב, אז כן, ראינו איך הוא נותן את הקבצים, מצאנו את ה-hash שהוא נתן לו, הקשקוש הזה, הג'ינרוט הזה, שינינו את השם, גם הוספנו לו jpg. למדנו על קבצים היום, על איך אני מחבר בין שתי קבצים, הנה A ו-B, אולי נשאיר אותם בתור אקזמפל אני לא יודע. לא יודע, נשאיר אותם בינתיים, כי הם כאילו כזה פשוטים כאלה, עושים רק... רק כאילו הכי בסיסי כזה. ועשינו את זה בראוטר שלנו. הראוטר שלנו, דיברנו על זה שאתה כן צריך לעשות אינקלוד לפקטים שאתה משתמש בהם, בדף השני, כאשר... ואתה עושה, ועשינו כן, עשינו require לראוץ, וגם דיברנו על איך אנחנו מחברים ביניהם, הצלחנו לחבר ביניהם, שלחנו את הסרבר עצמו, נתונים מק מקובץ לקובץ, וניקינו קצת את הקוד, ניקינו קצת את הדף. זהו, זה מה שלמדנו להיום. אני חושב שבתחילת השיעור הבא, אנחנו בעצם ניצור את האינטראקציה עם היוזר, כלומר נעבוד עם הקוקיז, נדע חזר, הוא, הוא בא אלינו וחזר אלינו, אפילו נעשה לו סיסמה שהוא צריך באמת להקיש את הסיסמה שהוא, שהוא עשה. Uh, אנחנו בעצם נשמור את זה על קובץ, על השרת, שכאילו לאף אחד כביכול אין גישה אל הקובץ הזה. Uh, ואז היוזר מגיע, הוא צריך להקיש סיסמה והיא צריכה להתאים לאיזשהו קובץ נמצא על איזשהו שרת, שאין לו גישה אל השרת אז זה, זה צריך אכן להתאים. לא ככה ממש עושים סיסמאות, טיפה מסבכים את העניינים, אבל ברמה הכי הכי פשוטה זה ככה, ואנחנו נעשה את זה. אז אני ממליץ לכם, בתור שיעורי בית, תתקדמו, תעקפו אותי, תנסו להריץ אימייל, תראו כמה זה פשוט. קובץ JavaScript אחד. NPM Install אחד, כמה שורות קוד ושלחתם אימייל למישהו, תעשו את זה, תראו כמה זה מדהים. שתיים, אני ממליץ להוריד אפליקציה, לפני כן כתבתי uh, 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 Node Express Example אפ, תעשו קלון uh, לריפוזיטורי, תעשו NPM Install, תריצו אותה, תסתכלו מה מהו קוטפשט, פשוט תריצו על המחשב שלכם, אפליקציית אקספרס עובדת שמישהו אחר כתב, ואז תסתכלו קצת בקוד אפילו, תנסו להבין את הקוד, לשנות את הקוד, זה יהיה מדהים. יאללה חברים, אז לילה טוב, ונתראה בשיעור הבא. יש משהו בצ'אט? מה כתוב בצ'אט? כתוב לילה טוב. יאללה ביי, לילה טוב. אוקיי, okay, כמו שאמרתי, נסו דברים חדשים. תורידו מגיטה בפרויקטים ותתקינו אותם, תשחקו איתם. <אז> תנסו לשלוח אימייל מקובץ נוד.js no שאתם מרצים על המחשב שלכם. <אז> וואלה, יכול להיות שזה ילך, זה יהיה מגניב. Uh, גם את הפרויקט הזה, את הפרויקט שלנו, הוא נמצא כאן בדיסקריפשן, תורידו אותו, תעשו גין, גיט קלון, אחרי זה NPM אינסטל, ותריץ אותו, תראו שאתם מצליחים להריץ אותו. Uh, חוץ מזה, ת... תת... תתערבו לו בקבטים, תתערבו לו בקוד, תשנו, תשנו את הקוד, תשפרו את הקוד, תבינו את הקוד. לכו על זה, עופו על זה. תתנסו בזה, שימו את הידיים על המקלדת. תכתבו הרבה קוד, תעופו על זה, תלמדו דברים, תקראו באינטרנט, תקראו בלוגים, תחפשו פקג'ים. עופו